היי חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של ים ומלואו, פרק 65. הפרק ישבתי לשוחח עם מייקל דר. מייק הוא הכותב המיתולוגי והמרתק של הספר המדהים הזה, מי שמסתכל עכשיו ביוטיוב יכול לראות, שהיית את 13 סיפורו של הקומנדו הימי, ספר עב קרס בין איזה 700 ומשהו עמודים, שיצא בשנת 93, ואני חושב שהמון המון אנשים גדלו עליו, והדמיון שלהם מוצט ממנו, מחר למעלה מ-50 אלף עותקים, שזה כאילו מספרים אסטרונומיים במספרים ישראלים, ספר כזה סימבולי, כאילו מונומנטלי, אם אתה לוקח כמה סמלים כזה מההיסטוריה של השייטת, אז אחד מהם כנראה זה הספר הזה. השיחה איתו לא הספיקה, אנחנו אולי נקליט פרק נוסף, זה יצא קצת פרק ארוך, אנחנו נקליט אולי פרק נוסף, כי יש עוד המון מה לדבר איתו. הלכנו בין אירועים בהיסטוריה של היחידה, על ההתפתחות, על ה-DNA, על הדור של המייסדים, ועל הקסם המדהים הזה שהיה שם ביכולת ליצור משהו מכלום, שזה פשוט מטורף, על יוחאי ועל החבר'ה הראשונים, שבאמת יצרו איזשהו קסם, איזשהו משהו דמיוני, שקיים עד היום ומשפיע על המדינה עד היום, ועושה דברים משמעותיים עד היום. זהו, מייק הוא כיפי, הוא מצחיק, הוא אסוציאטיבי, הוא רץ מדבר לדבר, וזה לפעמים הייתי צריך להחזיר אותו רגע למסלול, אבל באופן עקרוני הוא יודע גם לחזור לשם לבד, וזה היה פשוט אדיר. זהו, אם אהבתם את הפרק, אני ממש ממש אשמח שתשתפו אותו, תפיצו אותו, תשלחו אותו. מייק כנראה גם יעזור להפיץ את הפרק הזה חזק, כי יש לו תפוצה מאוד מאוד רחבה, אבל באמת, תשתפו, תשלחו את הלינק לכל עבר, וזה עוזר לנו לגדול ולהביא עוד אנשים מעניינים. דבר נוסף, אם אתם מפרסמים או עסקים או בעלי עסק או בעלי יוזמות שרוצים שהיוזמה שלכם תיחשף לקרוב, 10,000 ומעלה מאזינים וצופים, אתם מוזמנים לפנות אליי ולדבר איתי, אנחנו נשתמש בפלטפורמה הזאת כדי לעזור לכם להיחשף לקהלים חדשים, לקהלים נוספים. והדבר הנוסף הוא שהקיץ פה, אם אתם מרגישים כבר, כנראה הפרק הזה יוצא איפשהו בתחילת אפריל, סדנאות הקרח והנשימה מתקיימות אחת לשבוע, אחת לשבועיים, ואפשר לפנות אליי גם לאירועים פרטיים, ימי כיף, חברות, גיבושים וכולי. אז זהו, אני משאיר פה לינק למטה לפרטים נוספים, וכמובן כל הלינקים כרגיל, גם לינקים לדברים שמייק כתב, וזהו, תהנו. קלאפ? זה נהדר הקלאפ. כן, מדהים, יופי, מייקל דר, איזה כיף שאתה פה, איזה וואו. אתה יודע, יש הרבה... דבר ראשון, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר אנחנו מצוין. אנחנו נפגשים היום אחרי שכמעט נפגשנו אתמול, טעינו בתאריך, אנחנו נספר למאזינים. לא נורא. אני אשם. אני אתה הראש. לא רק לוקח אחריות, אני גם אשם. מעולה. אז יצא לנו, אני ממש שמח שעשית את המאמץ ובאת, כי אתמול באמת לא יכולתי. ואתה יודע, יש כל מיני פרקים בפודקאסט שמבחינתי, כאילו סוג של סגירות מעגל כאלה, סוג של רגעים כאלה מונומנטליים, והספר המדהים הזה, ששייט את 13 סיפורו של הקומנדו הימי, זה כאילו ספר שאני לא יודע להגיד, הוא כמו, יש את זה, ויש את הסטיקר, הקומנדו הימי, התנדב לקומנדו הימי, כאילו דברים שהם סמלים מבחינתי על השייטת, שהציתו בי את הדמיון, והם תמיד היו לי כזה, וואו, זה השייטת, זה... אתה יודע, אם היה עמדת שמראה שהשערות נעמדות, אז הוא היה רואה. כן. כן. אז לי. אז, כן. כן. אז ממש ממש אני שמח שאתה פה, ואנחנו כמובן נדבר גם על הספר, וגם קצת על, אתה יודע, על ההיסטוריה של היחידה, והאבולוציה שהיחידה עברה, ואולי קצת רגעים משמעותיים. ובכלל, איך בן אדם כותב ספר כזה ענק, ויש פה עוד איזה כמה, 5 ספרים שכתב? אני הבאתי רק קצת, יש לי 13. כן, אז כאילו... 13, יפה. אז תפסיק פה, שזה יהיה סימבולי. אתה כבר עולים על דילמה. אני חייב לעצמי עוד ספר, ואני בדילמה גדולה. מדהים. אז לפני שאנחנו צוללים לא ליטרלי, אבל לפני שאנחנו צוללים לכל הנושאים, תן לנו כזה קצת עליך, מאיפה אתה בא, מה עשית בצבא. אוקיי. אז קודם כל תענוג לשמוע את מה שאתה אומר, כי זה עושה לי באמת צמרמור. קצת תתקרב למיקרופון. זה עושה לי צמרמור הדבר הזה, כי לא ידעתי שזה כך. לא ידעת?
זה, זה, זה סיפור, זה סיפור עצוב שמח. כן. לא ידעתי שזה, לא ידעתי שזה כך, לא ידעתי שזה עד כדי כך, ויש לזה סיבה עמוקה, שקשורה אפילו למספר 13 לספר, כן. אתה רק הערת, ואני, שאני לא אשכח, אתה הערת על הגודל, וואו. אז דע לך שכשסיימתי לכתוב אותו, הוא היה כפול בגודלו. אה, באמת? הוא היה כפול ויש... אנחנו מדברים פה על 700 עמודים כן, בערך, כן? כן, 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 זה נראה לי כאילו 25 משקל של פאג, אם אני זוכר נכון, וכשסיימתי לכתוב אותו ובאתי למול, הוא הסתכל עליי, הוא אמר לי, שלום ווינסטון צ'רצ'יל, אתה חושב שאתה כתבת פה את, הוא אמר לי דבר נורא חכם, הוא אמר, מייק, בן אדם צריך כוח להחזיק את הספר, אני לא יכול לייצר את זה בשניים, אבל אני צריך ליצור את זה באחד, את זה לא יחזיקו. אז עכשיו אתה תלך, ואתה תחתוך את הספר בחצי. וואו. עכשיו, זה כבר היו מחשבים, כי את הספר הראשון שלי כתבתי בכתב יד. זה יצא ב-93? כן. כן. ובעצם אתה יושב על קליד, דליט. וואו. וכל מה שאתה מוחק יורד לך דמעות, ואני בדרך לפה חשבתי לזלזל, יש לי בבית עדיין את ה... וואו, מעניין אותי איזה סיפורים הורדת בעריכה. הורדתי הרבה סיפורים לא רק בעריכה, בעוד עריכה, וכזה גודל... וואו. ואני אמרתי לעצמי בדרך לפה, כי זה כבר פעם שנייה שאני נוסע לפה, שרגע, מה יעשו עם כל הקובץ הענק הזה? ואמרתי, יאללה, זה צריך להגיע לשייטת. כן. אומרת, זה חומר בסיסי מקורי מרעיונות, יש לי גם את הרעיונות של כל האנשים. וואו. ויש שם דברים שאינם בספר. כן. עכשיו, אז הנה זה עלה לי רעיון, ואם כן. אתה אומר, זה רעיון נשמע טוב, בשביל זה אבל צריך להיכנס בשערי השייטת, כן. אני נכנסתי בשערי השייטת משנת 93. וואלה. למרות שהספר הזה הפך להיות, נקרא לזה התנך של השייטת, כן. לא נכנסתי ולא הוכנסתי. וזה סיפור עצוב. ולגבי הרקע שלי, אני יליד חיפה. הר הכרמל, לאבי זכרונו לברכה, יליד אנגליה, הוא היה ממקימי הספנות העברית, אבל לא בצד הימי, אלא בצד המנהלי, הוא ניהל חברה שנקראת עתיד, שהייתה חברת הספנות הראשונה בישראל הפרטית. אז גדלתי כזה לתוך אווירה ימית, אבל מצד שני גדלתי בבית ספר ריאלי, קצת סנובי קרמליסטי, עם הסמל הצנה הלכת, שכבר בכיתה ד' הורדתי אותו וכעסו עליי, אמרתי שלשים סמל לצנה הלכת, זה אנטי הצנה הלכת. תכלס. צנוע. נכון. ואני מרביץ על זה. כן, על הסמל של החטופים. כאסור לשכוח. כן. אסור לשכוח. ואנחנו מחייכים, אנחנו צוחקים, החיים ממשיכים, אבל אסור לשכוח. כן. ואימי עלתה מדרום אפריקה, ממקום שנקרא סקמקר, באיזה עיירה כושית בקצה העולם, יותר מבית חנניה ויותר מחרוצים, למי שלא מבין מה צופים, מאלה שמקשיבים, אנחנו גרים בשני מקומות שאף אחד לא יודע מדינת ישראל, איפה הם? ובמרכז. והם כן, חצי שעה מ-40 דקות מתל אביב. זה הזוי. אבל בעצם עם מוצא אירופאי, עלו ב-36, בעצם זו הייתה עלייה השנייה של המשפחה, כי סבי, אבי, היה בילוי, הוא הגיע עם חנקין, כן. ואז יש היסטוריה... זה משהו 1880 כן, כזה? כן, יש היסטוריה כן. מרתקת, וואו. וכל הדברים שבאופי שלי, אני גיליתי אותם, סבי היה עיתונאי, וגם הוא היה נגר, והוא גם... זה, ו... יאללה. לא מצאתי רק אחד שלמד מתמטיקה, לא זה זה. איזה פרופסור לרפואה. איזה אחד פרופסור למתמטיקה. אבל בתחום הדיבור והכתיבה... מדהים, אי אפשר להתחמק מהגורל שלך, כאילו מהדנ"א. למרות שבבית ספר לקציני ים באקו, שזה היה הנהג לבית שלי בחיים אחרי ריאלי, עזבתי את ריאלי כי לא מצא חן בעיניי הסטייל. גם לא הייתי תלמיד, אחי. אז היה חלוקת קשב, אז היה לי מ-A עד Z את כל האותיות. גם היום אני מניח קצת. אז אתה מתגייס בעצם ל... עכשיו אני מסיים את בית ספר לקציני ים באקו. תמיד פרחה שובה ומלא מרץ, רגש ושכל מתערבבים ביחד כל חיי, ועדיין בשם מיכאל אדלר, וזה היה שם משפחתי, ומתגייס לחיל הים, אז היה לנו שתי אופציות. איזה שנה? מה? איזה שנה התגייסת? 60 ו-60.
60. וואו. פעם. עזוב. לא מדברים על שנים בכלל. ו... לא, 60 זה כניסה לבית ספר, 64 זה הגיוס. כן. והמון המון שנים, והיה לנו שתי אופציות לבוגרי בית הספר, או ללכת לקורס חובלים, כן. וכמעט כולם בוגרי בית הספר, למעט בודדים שניצאו לא מתאימים, היו מתאימים, אז אתה היה ישר הולך לקורס קצינים בעד אחד, ולקורס חובלים שנתיים וחצי. או לעשות שנתיים שירות צבאי וללכת לסוחר להיות הקפיטן. אני בגלל הרקע המשפחתי מאוד בניתי על זה שאני הקפיטן עם אישה בכל נמל, אז מצאתי את עצמי אחרי ששכנעו אותי ועדת המגייסים שאני הכי מתאים לחיל הים ולהיות קצין בחיל הים, דרך אגב לא חשבתי בכלל שאני מתאים. וזה מופיע בספר שתכף נדון עליו שפחות מכירים אותו. ו... שכנעו אותי פיקוד בים אתגר לאדם, והצטרפתי לקורס חובלים, ונגמר, היה קושי מפליג לחול, כן. אז נגמר להיות בכל נמל, ומהר מאוד הכרתי את אשתי גילה, אז גם נגמר אישה בכל נמל, זאת אומרת, אישה אחת שלימים אני לוקח אותה לכל נמל בעולם, כולל מחר בלילה. יוצאים לקרוז. יוצאים לעוד אחד, ו... וכל פעם שאני עולה על קרוז, אני חושב, היות ואנחנו מדברים על שייטת 13 פה, אני חושב על החבר'ה של שייטת 13 שנכנסים למים בבוקר, וקר להם, ואני יושב בסאונה, ואני יודע, ככה. ותוך כדי, כמובן, קורס חובלים, אני נתקל פעם ראשונה בשייטת 13. כן. בשבילי שייטת 13 כילד, היו אלוהים. כן. אלוהים, אלילים, לפחות 2 מטר גובה. אנחנו מדברים עליך כילד שנות ה-50. ככה, כן, כן, ככה אני רואה את זה. כן. אלילים, הם חייבים להיות 2 מטר גובה, מוטת כנפיים, 7 מטר. ולמרות שאני מגיל מאוד מאוד צעיר, הייתי, עסקתי בדייק תתממי, ידעתי לעצור נשימה ל4 דקות, הייתי שחיין מעולה, הייתי פה לא רחוק מכם, מעלה לסרגוסים, כבר אין כאלה, ובכושר גופני יוצא מהכלל, אבל הייתי קטן צימוק, ואם בכלל עלה לי שהייתי 13, אז ברגע שראיתי את... סתם, אמנון בן ציון, או כן. את דאווה, או את המוסלבים כאלה. חיות. בכלל אין לי, אין. טוב שלא הלכתי, כן. כי הייתי כבר מזמן מת. תגיד, אני רוצה שנייה להתעכב על התקופה הזאת של, אתה מדבר איתי על כזה שנות ה-50, כן, נכון? משהו כן. כזה? היה את ההבנה, כאילו, מי החבר'ה של השייטת? כאילו, יוחאי, אסקימו, ידעו? יוחאי, אותם? כן. יוחאי היה מוכר בשמו? יוחאי בן נון היה מוכר כגיבור ישראל. וואלה. עכשיו אני גם... מהקרב בסן סימון או בלי... לא, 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 מהטבעת הפרוק. מהטבעת הפרוק? לא, לא, לא. עכשיו, אני בשונה קצת מאחרים, אני הייתי תולעת ספרים. קודם כל, אז קראו ספרים, בגדול, כולם. באמת? אני גם הייתי תולעת ספרים. כן. אז אני קראתי את מבצעי חיל הים במלחמת הקוממיות של אליעזר טל לפחות 10 פעמים. וואלה. אני ידעתי אותו כמעט בעל פה. ותשאל היום בחיל הים, אז מי קרא את שייטת 13, עוד יש כאלה שעוד איכשהו מרימים את היד, כן. ובזה פחות או יותר נגמר הסיפור. כשאני עשיתי עוד הרצאות בחיל הים, הייתי שואל, קצינים, חובלים, מי כן. קרא את זה, מי קרא את זה, מי קרא את זה, זהו כן. זה. וחוסר ידע מוביל אחר כך למחדלים. כך או כך, אז בשבילי זה היה... ואז כן. אני מגיע בקורס חובלים למה שקרה פרק שייטת 13. היום יש סדרת ימ"פ, אז היה פרק שייטת 13, מה עוד שאנחנו בוגרי אקו לא נזקקנו לשום כן. סדרת, אנחנו היינו באמת ימיים טובים, גם בוגר מחמורת היו עוד יותר, אבל פחות מהם היו בקורס חובלים לצערי. ונתקלנו, ובסדרה הזאת נתקלנו בגדי קרול. גדי קרול. אמנם נמוך יותר, אבל... ובפאולין, ובמין כאלה אגדות של היום. כן. ושם נתנה לו את התרגילים הרגילים, את הבלטמים, את זה, תחצה את הקישון בלי לעבור מעל הגשר, אז אמרתי, כולם חשבו ללכת במים, אמרתי, לא אמרו מעל הגשר, לא אמרו מתחת לגשר, אז נלך ככה, עכשיו אני הייתי הכי קל, אז... ללכת, אבל המסילה לא, לא, אני לא נינג'ה, כן, האצבע הזאת לא, ובאמצע,
אוי, נופל ועד הקישה. לפה, ואל תעשו גלים, אל תעשו גלים, וחכה בשחיית חיפה אקו, היות והייתי באמת שחיין טוב, אז השגתי את כל החבורה, וזה גדי קרו לא אהב, כן. כי צריך לשחות בשורה ישרה, כדי כן. להגיע ליעד ביחד, אני לא ידעתי, אמרתי, צריך להגיע לאקו, אני מגיע לאקו. יאללה. והוא פעם אחת העיר לי, בפעם השנייה אמר לי, אוקיי, אני אראה לך מאיפה הסנפיר משתין, ונתן לי להקיף את החבורה. כן, להיות לוויין. הגעתי לאקו. יאללה. אחרון ומת. יאללה. אבל הגעתי, כל הדרך קיללתי אותו. כן. נכון, אוקיי, אוקיי. תגיד, אני רוצה רגע... כן. כי אני ממש ממש מוקסם, מהתקופה של ההתחלה, שמבחינתי זה כמו, אני לא יודע מאיפה הם היה להם את התעוזה, את ההבנה, את האומץ לעשות את הדברים שהם עשו עם מה שנקרא מסלוטייפ ובקבוק ספרייט, כמו שאומרים. תן לי קצת על ה... אז קודם כל, ההבדל בינינו בשנתיים גיל, כן? כן. אני בן 78 ואתה בן 76. כן. אתה בן 36 ואמרתי לך וזה שכולם ישמעו כי הם ישמעו את הצעירים. כן. אורי טייץ, עליו השלום, מפקד השייטת, קפץ למים בצהריים והלך. נכון. בגלל בעיות לב שלא ידעו עליהם. אני למזלי, בגיל 30 ואותו גיל, לא קפצתי למים וזיהיתי את מחלתי בזמן. כן. אז אתה בגיל המסוכן, תיזהר, תיזהר. בשבילי... דווקא אני לא, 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 זה לא מה שהפעים אותי בדור המייסדים, אולי בגלל האופי שלי שאני גם כן יודע לחבר, רגע, אני צריך לבנות משהו, שם בפינה יש לי את הבורג, שם וזה, זה, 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 טיק, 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 ויש לי שנוקל, כן? אז מזה לא, זאת אומרת, אם מייצרים, בונים קריש, בנו את הקריש, זה היה שלט רחוק הראשון, נשלט חוט, כן? אם זה ניסו לטבע את אלטלנה, דרך אגב, רק לא הגיעו אליה. אז אני לא ראיתי בזה, זה היה לי די obvious. יותר הסיפורים, הסיפורי הרפתקאות, הז'ול ורן הזה, אבל כבר אז אני חושב, אולי זה חומר מחשבה מרחוק, כבר אז ידעתי לנתח גם, בשבילי היסטוריה היה, עוד הרבה לפני שכתבתי היסטוריה. כן. רגע, לקרוא את הסיפורים יפה, אבל גם להבין וללמוד מהם ולדעת מה המכשלות. טיפה להתקרב. כשאני מדבר על מכשלות, אני לא מדבר רק על מכשלות טכניות. כן. זאת אומרת שיוחאי בן נון, שהיה תקלה במפלט. במפלט. בקסה מפלט, כן. רגע, אז כמובן, אני אפילו בתור ילד, רגע, מה, לא הכינו את הספינה כמו שצריך? כן. למה שתהיה תקלה במפלט? הבריטים השתמשו בזה, האיטלקים, אין, למה שיהיה תקלה? ואחר כך, לאורך כל השנים, מהר מאוד, התחילו המריבות בין מפעיל א' למפעיל ב' למפעיל ג', מי בדיוק טיפה? עד נכון, הם כולם כבר, כמעט כולם, נמדל עוד אחד חי, מריבות נוראיות. על מה, על מי טיבע את הפרוק? בוודאי, בוודאי. תראה, בלי שאני מכיר את המבצעים של השנים האחרונות, אני חותם לך שיש על חלק מהמבצעים מריבות ענק. כן, נכון. ענק. אתה יודע, יש סיטואציה אחת ו-15 זוויות ראייה. אז יש מה שנקרא סיטואציות אחרות, של מה שנקרא מסיפור השומון, אוקיי, כל אחד רואה את הדברים אחרת. אני אגיד על המפגש שלנו, אבל נפגשתי, איזה קטסטרופה, ואתה תגיד לי, אדם נחמד, כן, כן. יש גם אבל שקרים לשמם. ברור. יש, מה לעשות? יש גם שקרנים. כן. יש גם אגו. ברור. יש הכל, הכל. כן. לכן... בסוף כל אחד רוצה לכתוב את ההיסטוריה בצורה שלו. תשמע, א', לא כל אחד רוצה. נכון, לא כל אחד. אולי רוצים, לא יכולים, לא יכולים. באמת אני חושב שזה מפעל. וזה עוד לקח לי כל כולו עם הרעיונות, שנה וחצי, משהו כזה. זה כלום. אני עבדתי בשיטת שייטת 13, כן? מה? לא ישנים. לא ישנים. לא ישנים. וואו, זה מטורף. לא ישנים. ואני אמרתי, יש לי קודם כל, יש לי הזדמנות היסטורית, להיות הראשון, לפרסם את המספר 13. מטורף. על זה נאבקתי עם הצנזור השבוע. וואו. על המספר, על המספר שלו, רציתי להגיד F. היום כבר הכל בחוץ. רציתי להגיד את ה-F-word. כן. 13, ואלה חבר'ה. אתה יכול להגיד את ה-F-word פה, זה פודקאסט, אין לי רגולציה. אבל תן לי עוד קצת על דור המייסדים, כאילו. אבל דור המייסדים,
את יוחה הכרתי, הוא היה מפקד חיל הים שלי. כן, שלך. כן, שלי, וואו. הראשון. שופע קריזמה. וואו. שופע. פשוט מקרין קריזמה. לא, כשהוא היה בא אלינו, לא, הייתי סגמגם. כן. לא שהרגשתי שאני עומד מול אלוהים, לא. לא. או שאני עומד מול מנש. יותר מזה, כשריינתי אותו לספר, הוא כבר היה מנהל החברה לימים ואגמים נדמה לי, הוא סיפר לי סיפור על פולו רחוק, בוואדי מילק. כן. הוא אומר לי, מייק, יש פה דברים שעשיתי שהם היו לא יפים, יחד עם חבריי. אני אספר לך אותם, ו... אתה יכול לפרסם אותה מצידי, כן. אבל אני אשמח אם לא. איזה גבר. לא פרסמתי. כן. לא פרסמתי. וגבר. כן. גבר, נכון, היה שובה. היה גם... פרא, לא? Okay. בשנותיו הראשונות הוא היה פרא. ככה מספרים. חתיך. אבל עשה דברים מופלאים. כן, רק יש פה, אני רק שנייה נותן אישור קו, כי יש פה מאזינים שהם לא מהקהילה של השייטת. יוחאי בינון הוא בעצם הגאדפאדר של השייטת, אפשר לקרוא לזה, הוא כאילו מייסד שייטת 13. אמת. אז כן, הדמות מיתולוגית באמת ש... עכשיו, אני פגשתי חלק גדול מהחבר'ה של אותה תקופה, ביניהם אברום שביט שגר בכפר ויטקין, אברהם שטרן שמו היה קודם, תמיד חשבו שהוא יאיר. שהוא יאיה, כן. שהוא יאיר מהלכי, מהלכי. עשה לו בעיות. מזה יש, היה לו סיפורים, הוא היה כזה קטן, גוד חבל, עליו השלום, איש מדהים, ורפתן. כן. אתה חושב שבמידה מסוימת, האופי וה-DNA של דור המייסדים, הוא היה כל כך מוצק, שהוא נשאר עם השייטת כאילו לשנים? אני חושב שהאנשים הם אותם אנשים. בכלל יש לי איזשהו עיקרון שאנחנו בגדול לא השתננו מאז שהיינו במערות. כן. אני אומרת, השתנתה, הטכנולוגיה השתנתה. נכון, המוח מעט מאוד. הגנים, אותם גנים. כן. אותו דבר בדיוק, יש מה שנקרא המטורפים החיוביים, כן? שזה אתם, ואני מכליל גם את עצמי בעניין הזה, לא בגלל שאני משכנע את זה, אבל פולט אשתי קוראת לי מטורף חיובי, אז בזה נגמר הסיפור. אם אשתי אומרת ככה. היא קובעת, כן. אז אין, זה רגולטורית. והיום יותר חכמים נקרא לזה, מבחינת השכלה. כן. בשייטת הראשונה, היו כאלה שלא גמרו תיכון, לא גמרו זה... ורובם היו קיבוצניקים, מה שלמדו אז בקיבוצים, אוקיי, וחלק ניצולי שואה, ילדים ניצולי שואה, הם בוא נהרוג את כולם שסביבנו. מה היה להם יותר קילר אינסטינקט כאילו? היום יש קילריזם היום, אבל היום יש לדעתי יותר מעצורים, וזה מעולה. זה כך צריך להיות. אבל אני חושב שבייסיקלי... אני מכיר חבר'ה מהשייטת, אני מכיר אותך, אבל אנחנו במדינה, כולנו, מדינת ישראל קטנה היא. כן. כשאני משווה, וברור לי שהדברים אותו דבר, אני אומר שוב, הטכנולוגיה השתנתה. אם פעם שחו, אם מסנפי, בשחייה, איך קראו לזה, נו, כך, עמידה. בעמידה הם היו שוחים? בנמל, בחיפה, לטבע את הבריטים, הם שוחים בעמידה. די. היה לזה אפילו שם. על הראש היו שמים כזה כאילו שהם... כן, עצות. כן, והם היו צפים, כזה צפים לעבר האונייה של הבריטים. מטורף. כאילו, עכשיו לא היה אמצעי גילוי תת-מימיים. כן. אז, ואני שיש לי שוב אסוציאציות שלפעמים הן נחמדות, לפעמים גם נראיות, ואני כל פעם רואה את הספינות טילים שלנו מהקרמל, ואני רואה בטלוויזיה את השר 5, שר 8, שר 10, עוגנים שם מול אילת, ואני אומר, נכון, יש להם סייבר ומייבר וגייגר ומי יודע מה, ולוחמי שייטת סביבם עם רובי דייג, וזה היה דרך אגב. ברור. כן, שמרו עם רובי דייג, אני הייתי כששמרו עם רובי דייג על האונייה של חיל הים שלי. וואלה. כן, ואני אומר, וואלה, אז יבוא מישהו, אני לא רוצה לתת אותם רעיונות. כן. על הראש כמה זרדים. יאללה. ו... מה עשו לנו בשבעה, בשבעה, באיזה? באו עם זרדים. כן, זרדים ובולדוזרים. כן, זרדים ובולדוזר, זהו זה. זהו. אז ה-DNA בעיניך, אמנם כנראה אתה פחות... אותו DNA. אותו DNA. איך קורה הקסם הזה שארגון מצליח לשמור על ה-DNA שלו במשך שנים?
כי זה ב-DNA. יפה, תשובה טובה. כי זה ב-DNA. התשובה בגוף השאלה. תשמע, אני נפגש עכשיו, אני הייתי איש נחתות כל חיי. הייתי גם בסטילים, הייתי, פעלתי כמובן עם שייטת 13, גם היו מרגיזים אותי, סלאקנס ככה, בסדר. גם נהרגו להם, אז, תפו, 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 כן. היו יותר מדי הרוגים אז מתאונות. רוב ההרוגים באותם שנים. תאונות אימונים, תאונות צלילה. תאונות אימונים, תאונות צלילה, תאונות נהיגה בשקרות, תאונות. אני אפילו המלצתי להחליף את המספר 13 ל-18. למה? כי כשאמרו, כשלא רצו שאני אפרסם את 13, אמרו לי, אתה הורס את המיתוס אם אתה מפרסם את המספר. זה לא עילה לבגץ, הורס מיתוס. תמצאו עילה יותר טובה. כן. אז אמרו לי, לא, זה קוד. וקודים לא מפרסים, קודים, אם זה קוד אז משנים אותו, כי צריך מדי פעם לשנות. ויש לי פה, בספר הבא בתור, שמספר על מה שאני פה מספר, זה שנו לשמונה שזה חי. ידעתי שלא יעשו את זה, אבל את 13 אישרו לי. יפה, יאללה. וזה היה מצחיק, כולם ידעו שאת 13, זה שטויות. בקיצור, הגנים אותו דבר, יש יותר שכל, אבל כל זה טכנולוגיה, אז פעם שחו ככה, כן. זה מראה לעצמי שאני יודע לחזור לאיפה כן. שסטיתי, כן. ככה, ואחרי זה היה חזיר, לא להגיד את המילה חזיר. שזה אגב כתוב, זה אגב על... הוא, אני נלחמתי על זה, ואיזה קרבות, מה, לא... זה רק נגיד, זה כלי צלילה תת-מימי. מתקן צלילה, חבר'ה, רבק, השבועים במצרים, איך אומרים, אחרי הפעולת נפל במצרים. עם אילן נגוזי ו... כן, הם... מי בא לשוחח איתם בכלא בפלאברה? יחידת החזירים המצרית שקנו את זה מקדון קטן, אותו אדון קטניו באיטליה. אז תפסיקו, זה כן. כל כולו זה, אז יש גם סקוטר, איך קראו לו, כן. גם היה לו שם קוד, אני כבר לא זוכר. אז כן. זה ממשיך מחזיר אחד, רוזן, וואי, רוזן, וואי, קטלן, רחמנה ליצלן. רק בוא... שלא תעשה לי פה בעיות עם הצנזורה, לא, זה לא, זה כבר... לא. כלי שנוסע במים, כן? כלי שנוסע במים. היום דרך אגב, אני אספר לך סוד, יש גם זבוב עונן. לא שמעתי על זה. אין. אז מי שמקשיב, שישבור את הראש. מה זה זבוב עונן? יש זהבון בחיל הים, אבל, שזה נחתות. אין. שמות קוד, אם אתה, שנינו יודעים, שאם אתה נורא רוצה להסתיר משהו, באמת, הוא יוסתר. לגמרי. לא, יש דברים שמסתירים במדינה הזאת. לא מספרים ולא שטויות. בג'יסר זרקה רואים את כל מה שקורה בשייטת. וגם בעין עוד, בעין חוד, למעלה שם רואים הכל. בעין חוד, ויש גם נקודת תצפית מעל זה. וכשרוצים להסתיר, מסתירים נהדר. אז תגיד, הספר, כאילו, בעצם אני מנסה להבין באיזה נקודה אתה בא ואומר, אני אכתוב ספר שמכסה give or take 50-60 שנות פעילות של הקומנדו הימי הישראלי, ואיך אתה לוקח על עצמך פרויקט כל כך שאפתני ומטורף, יש להגיד? שאלה טובה. אתה יודע מה אומרים, שאלה טובה זה יש לי את התשובה אליה, שאלה מצוינת, יש לי אפילו שקף מוכן. זה מעניין, כי כשאני מרצה אני ממעט להשתמש עם שקפים. כן. א', אין לי כוח להכין. כן. אני רק שבמעט פעמים שמזמינים אותי לחיל הים, קצת השתפר בשנתיים האחרונות, סיפור בפני עצמו. כן. אני השקף. כן. אבל אני שם שקפים, ואני תמיד שם באמצע איזה שקף אחד בשביל לעורר את הקהל. יפה, חכם מאוד. אך, מלא, אני... יפה. בשקפים האחרון היה, תפסתי שלושה קצינים של חיל הים, יושבים באיזה טקס. כן. באנדרטה שהקמנו מנהלת לזכר ה-24 איש שנהרגו שם אחרי מבצע שדואן, נהרגו, נספו, אנחנו רצחנו כן. אותם, פיצוץ מוקש, אבל מישהו צילם שלושה קצינים בכירים של חיל הים, יושבים ככה, עם הכובעים הלבנים ועם המשקפי פרונפון השחורים, הרי הם הולכים לישון עם המשקפיים האלה, כן, איך שהם מקבלים דרגת עלם, עם זה בא... השינה. אלה, זה, והם יושבים ככה. עכשיו היה לי תמונה שלי באיזה אי בבורה בורה, שעם הקרוזים, איים כאלה אקזוטיים, ואיך שירדתי מאונייה, הגעתי לכינוס מועצת השבט שהם ישבו שם, עכשיו מועצת השבט זה היה רק נשים, רק נשים כאלה, אין, ואני ואשתי, כי אנחנו מטיילים תמיד לכל מיני, ואז אני מצטלם איתם גם כן, אז אני באמצע יושב מבסוט, ושמתי בשקפים, תמונה של אלה מבורה בורה, כן.
ואמרתי, ועכשיו תראו את הדגם הישראלי. יפה, יפה. כך או כך, המשימה התחילה פה. אוקיי. פה. מי שרק מאזין, כי יש חלק שמאזינים ויש חלק שצופים גם ביוטיוב, אז מייק מראה פה את הסרט הדולפינאים במבצע הצלת הדולפין, ספר שיצא ב-1984. יפה, זיכרונך עדיין זה. אז מה בעצם זה התחיל מפה? אני הייתי על אונייה של חיל הים בשם בת גלים, שהייתה אז אונייה חשאית שפעלה במשימות מסווגות, ולקחתי אותה דרך התעלה, כדי שתמשיך למבצע בסודן, כדי להביא את היהודים, מבצע אחים, עם שפליגו ודודו שיק ושייטת 13. ועמנואל אלון. ועמנואל אלון, שאתה ראיינת אותו, שאני גיליתי את עמנואל אלון, כן? אני... ברעיונות לספר, אני גיליתי שיש פה סטנדאפיסט. וואו, תשמע, הבן אדם הוא מוכשר בטירוף, זה קריירה מפוספסת בסטנדאפ. עזוב, הסיפור שלו עם החייל שהם הלכו לעשות לו ניתוח לב. כן, גדול. איש נהדר. כן. ואז על האונייה הזאת, אנחנו, אז התעלה עוד הייתה רק נתיב אחד, אז אתה מחכה לשיירה שתתאסף. ואני על האונייה, אני נחשב המבב, מפקד בכיר בים, סודי, סודי, תכף תראה איזה סודי זה, כן? וחיכינו 3-4 ימים, אז מה, 4 ימים תעשה פלברה? כן. אין, חבר'ה דגים, די. והיה לי מסתבר פה, בקופסה שלי, במסגרת אופציות לעתיד, לכתוב ספר לילדים. וואלה. תשאל למה? אין לי מושג. זאת אומרת, אני יכול לתת המון הסברים פסיכולוגיים לעניין, אם רוצים. ולקחתי מחברת, ולקחתי עיפרון, כי אפילו מכונת כתיבה, זאת אומרת, אני עכשיו אומר דברים שהחלק מה... לא יודעים מה זה. לא יודעים על מה אני מדבר, הם לא יודעים, גם עיפרון הם לא יודעים מה זה. הם לא יודעים שפעם היו מחדדים עפרונות, ככה. כן, כן. וכתבת, ישבתי. והיה לי בראש, לי יש, הספרים נכתבים בראש שלי, ספרי הבא, אם אני אכתוב אותו, הוא כבר כולו כתוב. וואלה. הוא כולו כתוב. וואו, זה מטורף. וזה מטורף. למה אתה לא לחוץ כאילו לשחרר אותו החוצה? לפחות לכתוב אותו על הדף? אני את הספר הבא, אני מאוד לחוץ לשחרר אותו, אבל הוא מדבר על דברים שמאוד כואבים לי. אוקיי. אז מצד אחד אתה אומר, תשחרר אותו, מצד שני אתה אומר, רגע, עוד פעם את כל המסע ייסורים שאני עברתי, שקראת אותו באינטרנט. כן. ולמאזינינו, אם אני לא אספיק לספר, פשוט כנסו לוויקיפדיה, תקלידו מייקל דאר אין אינגליש, ותגלו שכמה שאני סמיילי כזה, אז שלא נדע מצרות. כך או כך, ישבתי ואמרתי, מוטה גור כתב את עזית הכלבה הצנחנית, מוטה גור היה רמטכ"ל וכתב ספר לילדים, אז אני אכתוב הדולפינאים. עכשיו, ההשראה לדולפינאים הייתה, א', כי הכרתי מה דולפינים יכולים לעשות, שתיים, היה למדינת ישראל, לפי מקורות זרים, קשר לחיות ים. יפה, יפה. שלא תכניס אותי לבעיות של עריכה. לא צריך. לפי מקורות זרים היה קשר, אך הגיוני הוא שמדינה מתקדמת בעולם, תנסה את כל האופציות למען הגנתה. כן, יפה. אני חושב שהוצאתי עכשיו משפט מדהים. רואים שעבדת עם הצנזורה בחיים שלך. לא, הוצאתי עכשיו משפט מדהים. אני רק, זה היה שווה לבוא לפה. מזל שזה מוקלט. בשביל המשפט הזה היה שווה. ועלילה ילדים חיפאים שמתחילים להפליג בים, ילדים מהכיתה שלי. מאוד. ילדים אמיתיים, הנה. הנה הילדים החמודים. רגע. הנה הילדים. מקסים. הנה הילדים שלי. תראה לי. ואפילו תמצא אותי פה, נראה אם זה היה אותי פה. וואו, זה יהיה קשה. אוקיי. ואז אני כותב את הדולפינאים. דרך אגב, זה מצחיק. כי אתמול, בגלל שטעינו, אני הלכתי לג'סר הזרקה, הילדים פה מתחילים ללמוד את הים. ואני החלטתי שהם ילמדו את הים מדייג ערבי. וואלה. הדייג ערבי הזה, החלטתי לתת לו שם מוסטפה, כי יש או מוסטפה או מוחמד או אחמד, וזה נגמר. ואיפה סידרתי לו מגורים? איפה, בג'אסר? בג'אסר. די, וואו, איזה קטע. נשבע לך. ולא רק זה, אבא שלו נהרג במלחמת השחרור, והוא לא יודע מי הרג אותו, היהודים או הערבים. ואתה הייתי מאוד זהיר,
אז יש פה גיבור שנקרא מוסטפה, ויש דייג שנקרא מוסטפה. כן, זה בטוח. ודברים נסגרים. כן. אוקיי, סיימתי את זה, ופה אני סגן אלוף. כן. אתה רואה, יש פה, אנחנו רואים תמונה שלי וזה. פה אלוף משנה כבר. כבר אלוף משנה, אוקיי. זה הרג את ביטחון שדה צהל. כן. היו אחרי שפרסמתי, אני שמתי את הקטוץ. אתה אוהב להסתבך אתה? לא, גם הייתי אחרי מחלה, הייתי אחרי ניתוח לב ראשון בגיל 35. וואו. אז די אמרתי... יאללה, זיין שלי. The F words. אז אחרי שזה התפרסם, היו דיונים. אבל הם כבר היו לפני, כי היה לי מדור כבר במעריב לנוער, מדור למתגייס, סיפור בפני עצמו. וואו, לא ידעתי. הייתי הגורו של מדינת ישראל, הייתי סלב, אל תשאל. די. אלפי מכתבים הייתי מקבל הביתה על ילדים, על... לא מאמין. שלום, קוראים לי יואב, אני מבית חנניה, אני קצת סנום, אין לי כושר טוב, אני יכול להגיע לשייטת 13? ענק. נשבע לך. האמת שאני מקבל את אותם פניות כרגע, אתה יודע, באינסטגרם, בפייסבוק. ובמעריב לנוער גם הייתה אותה תמונה, אז היו דיונים, איזה חוקי או לא חוקי, כמה זמן בזבזו עליי. זה שתי. אז זה יצא לאור, ואז אמרתי, רגע, בוא נמשיך. כן. ואז בא אליי חתני, אני מתנצל שכל שאלה לוקחת, אין מה לעשות, זה אני. מקסימום נעשה עוד אחד, מה? כן. ואז הביא לי חתני, אז ספר על חיל האוויר, אוי, פרח לי השם, 20 ומשהו סיפורים על חיל האוויר. אוקיי. הסתכלתי על זה. כן. אמרתי, רגע, מה זה, הטייסים האלה יודעים לכתוב ישראל, לנו יש יותר סיפורים. כן. וחליפת לחץ נקרא. והלכתי לחיל הים. כן. אמרתי, חבר'ה, אני הולך לעשות בדיוק מה שהם עשו, רק יותר טוב. וואו. אבל אני צריך עזרה. אמרו לי, אוקיי, נפתח את הארכיונים. וואו. פה התחיל הברוך שלי. אוקיי. עכשיו מייק מראה את הספר האויב והים, פרקים מיומן המבצעים, ספר בעצם השני שכתבת. כן, זה לא. היו ארבעה ספרי ילדים. ארבעה ספרי ילדים. שלושה דולפינאים. וואו. אחד ספר על התווים, על התווי כביסה. כן. התוון, התוונית ודגל ישראל. לא הבאתי את כולם. כן. מה שנכנס לתיק הבאתי. את הספר התוון, התוונית ודגל ישראל כתבתי שהייתי במכללה לביטחון לאומי, ואחר כך כשלי רצו שנעשה סקירת ספר, אז אמרתי, אני אעשה סקירת ספר. על עצמי. מפקד המכללה כמעט הרג אותי. כך או כך, פה יש 20 ומשהו סיפורים על חילי ים, מפלברה. כן. סיפורי סיבונים, כי אנחנו מעולים בסיבונים. כן. כמו הראשון במאי. כן, כן. ואין, יש לנו. וגם סיפורים מיומן המבצעים. אז זה משהו כזה שמתפתח בעצם, כאילו... לא, כל פעם סיפור אחר. לא, אני מתכוון על הכתיבה שלך, כאילו. הכתיבה שמתפתחת, אבל היא הולכת מספרי ילדים, פה זה עובר כבר לילדים גדולים. אני אתן שאנשי צבא זה כל כולו ילדים גדולים, קטנים, בתחפושת של... של מבוגרים, כאילו, כן. אבל אני לא אומר את זה ברוע, צריך את זה. כן. צריך את כל הפורים שפיל הזה. ועובדה שראו שה... הווסטים האלה מסתירים את הדרגות, אז הביאו אותם לפה. ואז אתה... עכשיו, פה אני נתקל כבר בבעיה, כי אני למשל, אני הולך לשייטת, אני כותב פה על האיגרין. כן. וממי? פה אני פשוט קיבלתי את התחקיר של האיגרין. ופה אני בתקופת התמימות של מייק. כן. שאם יש מסמך, חזקה עליו שהוא אמיתי, ושהוא עובדתי. ושהוא נכון, ואני מפרסם את איגרין, כפי שהוא, אני גם הכרתי אותו מסיפורים, אבל לא שחיתי לאיגרין עם דוב בר, והוא לא צעק לי, כמו ששחיתי אז, אני לא בטוח, אבל הזרם שהוא נתקל בו, היה מי שהתריע, ולא הביאו את ההתראה. זה שהתריע גר לא רחוק פה. וואלה. אמנון בן ציון. אמנון בן ציון התריע על הזרם? ואז מתחילים לסצל לחבר'ה מהשייטת, מחבריי דאז, הייתי הדור שלי היינו מאוד חברים. כן. גם יותר קטן היה הדור, כאילו זה לא חיל הים ענקי. לא... ומייק, מה זה השקרים האלה שאתה כותב? מה השקרה? חבר'ה, זה מה שכתוב במסמכים. מה, אתה תחקיר? יודעי דבר אומרים לי, מאיזה תחקיר? אומר לו, זה מין... רגע, אבל היו שלושה תחקירים. וואלה. רגע, למה היו שלושה תחקירים? כי מישהו רצה לשנות את התחקיר ואתה מתחיל לגלות שרגע, אתה רוצה להיות, אני תואר ראשון בהיסטוריה, אז אפשר לקרוא לי היסטוריון, למרות
ויכוח בפני עצמו מה זה היסטוריון. מי שכתב ספר כזה הוא בעיני היסטוריון. טוב, אני רואה היסטוריון לא בתור אחד רק שכותב. אלא גם חוקר. אלא גם חוקר וגם מפיק לקחים. ועל זה, על המפיק לקחים, מי שמך להפיק לקחים? לא, אתה תכתוב רק עובדות. רגע, מה זה עובדה בכלל? כן, שאלה קשה. היום, בימינו, אנו? אנחנו בעידן של פוסט אמת, כאילו, האמת לא קיימת. אני פוחד אני מייק, פוחד על הדורות הבאים בכל הנושא של מה שנקרא בינה מלאכותית. כן, דיפ פייק. רק על בינה מלאכותית לי יש סיפור שגם ייקח עוד רעיון שלם. אני נכנסתי לבינה המלאכותית, שאלתי מי זה מייקל דאר, והתשובה אחרי כמה בירורים הייתה, יהי זכרו ברוך, נהרג בלחימה בלבנון נגד כוח עיראקי. טוב, אבל זה, לפעמים יש לזה תרלולים ל-AI. אז דע לך שאתה יושב מול גוסט. כן. כך או כך. אז אני רוצה באמת ללכת לכתיבה של הספר הזה. אז פה גיליתי, ואז אני נפגש עם אברום שביט. אברום שביט. שהיה מהחבר'ה של יוחאי. כן. ואמנון בן ציון. והם אומרים לי, מייק, אולי תכתוב ספר על השייטת. הם הציעו לך את זה בעצם? כן, כן, כן. תראה, יפה, היינו בנמל יפו, כי הלכנו לבקר את הניצול ממצע אסקורט, את הדייג הגבוה, היחידי שניצל מארבעה שנספו. תכף יפה לי השם. כן. רגע, אסקורט זה אח... שהם חזרו וחזיר התפוצץ. כן, שחזיר התפוצץ. היה שם דידי. היה שם עמי איילון. עמי איילון. כן. אוקיי, אז אני לא זוכר גם כרגע, סליחה. והתפוצץ חזיר, פרומר נהרג שם, ויש פרומר רבה, זה גם, זה מאותה משפחה. זה המבצע שגדי סוכניק היה אמור להשתתף בו, והוחלף ברגע האחרון, נכון? אז תמיד יש את המזלות האלה. כן. גם לי יש כמה כאלה בחיים. אלה קמחי או... לא זוכר, סליחה, עודד. פעם ידעתי את כל השמות כך, תראה, אבל השנים עושות את שלהם. כך או כך, התפוצץ החזיר הזה, ולטעמי פשוט מחדל פיקוד חיפזון מהשטן, כמו רוב הדברים. כן. כמובן, מי שהיה מעורב ברמות הבחירות, בסוגריים, אלופים לא מתחקרים בצהל, סגור סוגר. רפי מילו, רק שנעשה זה, רפי מילו, שלמה אשל ועודד ניר. מילו התכוונתי, לא לפורמן, סליחה, לוקח חזרה. מזל שיש גוגל. לא, לא, סגולה לחיים ארוכים. כי מילו נהיה, יש עוד משל. נכון, רפי מילו, אלוף פיקוד העורף, בן אדם, וואו. אולי יבוא לפודקאסט יום אחד. אין, אין, ו... אז נפגשת איתם? ואז הם הציעו לי את זה. תגיד, מה היו המוטיבציות שלהם להציע לך לכתוב ספר? כי הם ניסו, א', הם ידעו מי אני. כן. והם ידעו את כישוריי, וידעו שאני בולדוזר. קטן אמנם, אבל בולדוזר. שתיים, הם ניסו דרך נומי, פרח לשמה, ניסו כמה פעמים לכתוב, ותמיד נתקלו בבעיות, אתה תעוף מצחוק. סביב המעורבות של בן גוריון וראש עיריית חיפה, בפיצוץ של הספינות הבריטיות שהם ראש עיריית חיפה הדליף זה העניין פוליטי, אף אחד לא ידבר על המשוחה, על הסוחה הזאת, ואז אמרתי, חבר'ה, אם אתם נותנים לי את הסיוע, כי אני צריך סיוע, תוציאו קול קורא, שעמותת שייטת 13 מסייעת לי, ואז אני יכול ללכת גם לחיל הים ולהמשיך את השיתוף פעולה שהיה לי עם הספר הקודם, אז יהיה לי גם תחקירים, גם זה וגם אני רעיין, כן. ועשיתי לעצמי רשימה של מרואיין, כמובן כל המשאטים לדורותיהם, ואחר כך די רנדומלי גם בחרתי חבר'ה, עד כדי כך שהיו כאלה שאמרו לי, מה בחרת אותו? כן. הוא היה אידיוט, גם אידיוטים שרתו בשייטת, צריך לרעיין אותם. יפה. היום אין אידיוטים, יש גם אידיוטים. האמת, בדיוק ישב פה לפני כמה שבועות, דורון הראל, הישראלי הראשון שטיפס על האברסט, בן אדם מטורף, מסרט מטכ"ל, והוא אמר, תשמע, ראיתי הרבה אידיוטים גם במערך היחידות המיוחדות, וזה בסדר, כאילו זה... הוא יותר גרוע ממני. יש שם גם סיפורים. וואו, וואו, וואו. אני עכשיו משחרר את הפרק עוד כמה ימים. אלוף, אלוף. זה וואו. אלוף. אז בעצם אתה... אז אני אמרתי להם כן, ואז הם אמרו, צריכים לעשות לי בחינה. זה היה עד כאן, נגיד שנת 91, כאילו, שנת 90? לא, 60 ו... 90. 90 ו... אתה אומר, לקח לך שנה וחצי, אז נגיד באזור שנת 91-2. הם לקחו אותי לבחינה,
היה להם במפרץ בחיפה אחד שייצר את כדורים, תרמילים לרובי צייד. כן. זה היה המקצוע שלו, ככה זה? דוחס. וקראו לי על המפגש שלהם, היום קוראו לזה פרלמנט, הם קראו לזה ישיבת אור חזיר שמח. אוקיי. אז תנחש מה הם היו עושים שם, אה? כן. ובאתי לשם והם עושים לי את המבחן, ואז אני אומר ליצרן, זה רגע, אבל הדוד שלי, מקסים כהן, שהוא אלוף הארץ בירי בצלחות חרס, והוא היה סגן פקד המחוז הצפוני, יצאת שזה שבא מאפריקה, מהג'ונגל, והוא צייד, הוא אומר לי, רגע, מקסי, הוא הדוד שלך? כן. אתה גם דייק תתמימי, כי הוא גם היה ראש הפדרציה לדייק תתמימי פה. וואלה. התקבלת. אשכרה. מקסי, בשנות ה-50, לימד בשייט את ירי בצלחות חרס. וואלה. וקיבלתי את כל האוקיי. כן. רשמתי את רשימת המרואיינים, וקדימה לדרך. זאת אומרת, א', לאסוף מסמכים, ב', להתחיל לראיין. איך היה השיתוף פעולה מצד האנשים? כאילו... חוץ מאחד יוצא מהכלל. כן. חוץ מאחד, פשוט שיתוף פעולה, אנשים, ראית שהם מתים לשפוך, הם כבר נחנקו מהסודיות. וואלה. כי הם אנשים חכמים, הם הבינו שרוב הסודיות זה ככל שאני סודי יותר, אני חשוב יותר. איפה היית אתמול? כן. לא אספר לך, אבל ראיתי אותך בעזה, בטלוויזיה. מה, לא עשו לי ריטוש על הפנים? אני במלחמה הזאת הרמתי טלפון לאיזה מפקד יחידה בחיל הים, אמרתי לו, לא, שלחתי לו וואטסאפ. כל הכבוד, הוא אומר לי, לא, זה, איך אתה ידעת שאני הייתי שם עוד לפני שחזרתי מהים? גדול. ואני יושב בחרוצים. גדול. טוב, והוא היה יצא בבית שלי, איך אתה יודע את הכל? כן. אז אתה אומר, זה נתן לאנשים הקלה לספר פתאום? כן, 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 כן. נכון שיש בהם, שדרגתם הייתה גבוהה, שלימים, אם תשאל אותם אם הם התראינו לספר שלי, בודדים אמנם, הם יגידו לך לא. וואלה. ישקרו במצח נחושה. אין לי הרבה הערכה לאנשים האלה. כן. וזה מצער. כן. זה מצער. אז יש אחד שסרב, שהיה מפקד שייטת. כן. הוא רצה שהספר בגדול יקרא על שמו. אשכרה. בגדול, אפשר לומר כך. הוא רצה שאני, כל דבר שכתוב עליו יעבור את אישורו. וואו. ושאני אפילו יחתום על מסמך שזה כך. אני אמרתי לו, שמע, לא באתי לריב איתך. כן. באתי לכתוב ספר. ואני ממש לא מחפש לריב איתך. גם אמרתי, you're not my cup of tea, גם אני לא הקאפ אוף טי שלך, זה לגיטימי. כן. אבל אני כמו רופא. אני גם מנתח אנשים שאני לא אוהב, מה לעשות? חוץ מזה, יש לך גם דברים שעשית. מה עוד שיש לי המון חומר עליך, כי כתבת הרבה. כן. ועשיתי איתו, אני יזמתי הסכם ש... אתה יודע מה, יש לי רעיון, אני הולך לאיזי רב, שזה היה המשט השני. שני. ודמות מאוד ייצוגית בחיל הים. הם היו חברים טובים, אמרתי, אתה יודע מה, בוא נעשה הסדר, כל מה שיהיה עליך, אם יהיה בינינו חילוקי דעות. איזי אשר. איזי יהיה המפשר. הבורר, כן. הבורר. ואמר, ככה, ואז יומיים אחרי זה הייתי אצל איזי, הוא אמר לי, מייק, אתה לא מכיר את האיש, אתה יכול 1,000 פעמים לחתום איתו על איזה פסק זה, לא יעזור לך שום דבר, הוא דבק בסיפורים שהוא ממציא, ואפילו אני לא אצליח להתגבר על זה, אני כמובן אנסה, אם הוא יצלצל אליך, סבבה, כן יזמתי את כל הקשר, אני באתי אליו, והוא לא בא, לא ראיינתי אותו, זהו, ויצא, כן, אז אתה הבנת שזה הולך להיות ספר כל כך ענק, כאילו גם ברמה הפיזית וגם ברמה, כמה עותקים הוא מכר, אפשר לשאול לדבר הזה? מעניין. מעל 50 אלף. מעל 50 אלף, שזה נחשב כאילו המון. בארץ? בארץ זה המון. אם זה היה בארצות הברית, הייתי בא אליך היום לרעיון עם מטוס פרטי. כן, זה כאילו... אבל מהר... תראה, היקף הפיזי ידעתי, כן. כי ידעתי... תיארת לעצמך כן, שזה כן, יגיע? כן, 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 הוא גם תיאר לי מה זה יהיה אם זה היה הדאבל. כן. כי אני מסתכל על הספר הזה היום, ואני אומר, זה לא תואם את התקופה שלנו, של ה-Generation Z, כאילו. אם אני... אין ספרים כאלה כבר היום. אתה יודע, אפילו יש לי פה ביוגרפיה על בן גוריון, אז היא ככה, היא איזה 500 עמוד. הדור של היום קורא מקסימום טיק טוק 4 שורות. בדיוק. זה.
ואם זה דף, זה עמלק. זה חבל לך קצת, כאילו? שזה... תשמע, זה היה הדור. בעצם היום אני מזמן כבר הייתי צריך להעלות את זה לרשת, אבל היו לי יותר מדי... אין את זה באיבוק? מה? זה לא קיים כספר אלקטרוני? לא. היה לי יותר מדי מאבקים סביב הספרים שלי. גזלו ממני יותר מדי זמן פיזי, זמן נפשי. כן. מאבקים נוראים. נוראים מול אנשים שלצערי לא אמרו אמת, אני משתמש בזה שפה בריטית, עדינה, והיה לי מאוד קשה עם זה, גם השפה, ואני הצגתי את עצמי תמיד, אז השפה שלי הפכה להיות מאוד משפטית. אני יכול לצאת ממנה בקלות, כי אני כותב בפייסבוק המון. אני אוהב את הפייסבוק, כי הפידבקים מיידיים. נכון. זאת אומרת, יש שם קבל לייק, יש ויכוחים קטנים, נעימים, וכל מיני פילוסופיות גם. וזה הוביל, עכשיו על זה כבר בהתחלה היו, התחיל מי שלא רצה להתראיין, התחילו תיחוכים. מהר מאוד עשיתי במוזיאון חיל הים מפגש עם יוצאי השייטת, אז היו איזה 20-30 משהו, והתחילו חלק לראות עליי, לא כתבת עליי, לא כתבת עליי, אמרתי מי אתה? אני לא מכיר אותך, אני מצטער, אני לא מכיר את כל מי שהיה בשייטת, מה אני הייתי הסמשט בתקופה של זה, אני זוכר שעניתי לו, אני מצטער, אף אחד לא דיבר עליך. כן. אמרתי, חבר'ה, רגע, אתם יוצאים מנגד את הספר, אתם קראתם אותו? כי אמרתי, איך הספקתם? קראנו את הכתובות בעיתונות. נו, חבר'ה, באמת. כן, תהיו רציניים. נו, תהיו רציניים. תגיד, אבל זה בטח גם כאילו התעורר כלפיך איזשהו אנטגוניזם, שאתה לא מהיחידה. נגעתי בנקודה, אתה אומר. רגע, אנטגוניזם התחיל במי שהתנגד לי. שגם לי הוא אמר, אתה לא היית בשייטת 13, אתה לא יכול לכתוב. הוא אמר, תגיד לי עכשיו לכתוב על בית חנניה, היום זה הפעם השנייה בחיים שלי שאני בבית חנניה. אני אבוא, אני אשאל אתכם, מי כדאי לראיין, מי זקני הדור, נלך למסמכים, אני אכתוב על בית חנניה. נכון. זאת אומרת, רק צריך לדעת לבדוק ולחקור, ולהיות עם טיפה שכל, וגם שכל ישר, ולהיות ישר, עם עצמך בעיקר. יש הרבה רגש ואגו. הכל, בצבא. מי כמוך יודע איזה אמוציות ואגו יש בשייטת? חיי אדם, אתה יודע, אנשים מתו וחוויות נצרבו. אין, אמוציות נוראיות. שאל אותי פעם גלנט, גלנט מופיע פה בספר בתור אביר. למה? זהו. מיכאל אביר. זה אחת השאלות מהמאזינים, אמרו לי. כי לא נתנו לי אז, הוא היה בצבא. עדיין בצבא. אז דודו שיק לא נתנו לי, הפכתי אותו לקיש. יש עוד כמה שיחקתי. ביקשתי מהמאזינים של הפודקאסט, יש קבוצת וואטסאפ של הפודקאסט, ואמרתי, תתנו לי שאלות למייק, כאילו, וזה. אז אחד מהם אמר, למה הוא קרא ליואב גלנט אביר? אז ישבתי איתו ואמרתי לו, נו, מה נעשה איתך? אמרתי לו, איך קוראים לבן שלך בחור? אמרו לי, מיכאל, אמרתי, זה טוב. תודה, מיכאל בן צוות שלי, מייקי. אגב, הוא גם מייקי. ואמרתי, יפה, עכשיו יש גלנט, זה אביר באנגלית. אוקיי, זה מיכאל אביר. כאילו חידת היגיון הכי בסיסית שיש, תכלס. וזה משונה, כי הייתי בהפגנה היחידה שהלכתי אליה, כי הייתי גם א' חולה באותה תקופה וקצת לא יכולתי, אבל אמרתי, אני אסע להפגנה ליד הבית שלו. בעמיקה, כן. אני אפגוש חבר'ה, ואני אהיה נחמד, יהיה פלברה, יהיה טוב. ואז, מיכאל! גדול. אבל, ואז עמדה קבוצה של לוחמים, וניגשתי, אמרתי, נעים עוד, קוראים לי מייק. והתגובה הייתה כמו זאת שלך, שפתחנו את השיחה. מה? אתה? חבר'ה, מייקל דהר, מה, לא יכול לראות, רגע, אתה אגדה, חבר'ה, אני לא ידעתי שאני אגדה, אני ידעתי שאני מוקצה מחמת מיאוס. אבל המשטים האחרונים די נתנו לך, רגע, לא, רק, השניים, שלושה האחרונים, לא, זה התחיל עם א', אוקיי? כן. למרות שנדמה לי פרסמו את השם שלו, אבל נשאיר אותו. נשאיר את שמו א'. א'. למה? זה התחיל עם הקודם. לא. א' גם. לא. פרחי? כן. לא, פרחי מופיע. אבל זה התחיל בגלל פרחי. אבא של פרחי. כן. הוא חבר שלי בפייסבוק. אשכרה. הוא מצד הזה, אני קצת מצד הזה, אבל אנחנו, מצד שאני יכול, הצד המדבר. כן, כן. ויום אחד הוא אומר לי, תפסיק להסתכל על השעון. לא, אני בודק פה שהציוד... אמרתי לו, מקסימום אנחנו נעשה פעמיים. לא, אני מסתכל שהציוד תקין והכל סבבה. בקיצור, זה סיפור מדהים. כן. כי בין לבין, כתבתי את זה, תציג את זה. כן, כן. מייקל דהר, שייטת 11, הקרב על הצלש. ומה כתוב פה?
כולל פרק המשך לספר של יתד 13, יפה, טיזר טוב, יפה מאוד. כי עכשיו, א', היה לי חומר שהצנזורה לא אישרה. כן. עכשיו, פה יש איך נכתב הספר של יתד 13, זאת אומרת. וזה יצא מתי? זה יצא ב-96. אוקיי. הנפסל, כן. זה כתב הצלש, והוא גם נפסל. שני ספרים שלי, זה בדקר, שלא הוצאתי. כן. נפסלו לפרסום. וואלה. סיפור, אין מה לעשות. אם תרצה אותו, זה באמת, זה סיפור נפרד. כן. זה סיפור. לא, אני רוצה רגע, אני רוצה רגע לחזור. רגע, סיפור מדהים. אוקיי. אז אני כותב את הדברים, ויוצא לאור, ואני נפגש עם האנשים, ואז, וקורה מה שקורה כמו שתיארתי, ואז היו דפחי הזה, כן. עשיתי דרך קטרה בשביל לחזור לאיפה שהייתי, כן. עשיתי תרגיל זיכרון, כן. והוא כותב לי, מייק, בטקס החפלת משט האחרון, הזכירו אותך, וציטטו אותך. הוא גם כתב לי שאלות אגב ובשבילך. רגע, תענוג. ואני, א' נורא שמחתי, אמרתי, מה הזכירו? אז עברנו לי אישי. כן. מה הזכירו אותי? הוא אומר, הוא ציטט קטע מהספר שלה, והוא אומר לי, אבל עכשיו אני אספר לך סיפור הזוי. כן. הוא אומר, נגמר האירוע, הוא אומר, אני עומד על הבמה עם הבן שלי, ועם א', ופתאום ניגש אלינו איש אחד, ונוזף באלף על זה שהוא העז להזכיר אותך. וואלה. ולצטט ממך. זה ש... אהה. אני לא יודעת אם לצחוק או לבכות. כן. וטוב, החלטתי לצחוק, כי זה... זה עדיף, כן. תמיד עדיף. אני כל בוקר קם, מסתכל בריא, אני אומר, בוקר טוב, אידיוט, איזה שטויות תעשה היום, והשלב הבא זה אני טועה ביום ומגיע לפה יום קודם. איי, נדע. זאת אומרת, הטעות ישר קורית. אבל זה ימן אותי להגיע לפה בלי ווייז. כן. אני אומר, לא יכול להיות. ואמרתי, די, אני מוכרח לדבר עם המשט. עם א', כן. ומהר מאוד הוא החזיר לי טלפון, ואני מספר, הוא אומר לי, מייק, אנחנו גדלנו עליך. כן. אנחנו גדלנו עליך. אמרתי לו, אז למה לא סיפרתם לי? אמרתי, אתה יודע שכף רגלי לא דרכה בשייטת, מאז שהוצאתי את הספר לאור? וואו. אף פעם... עדיין לא? עדיין לא, לא, זה לא פייר, כי חטא, חיזבאללה חמאס, זה גם אפשר להפוך את זה לצחוק, חכה, אבל אי אפשר להפוך את זה לצחוק, את החטא, אין לי טענות נגדו בכלל, זאת אומרת, הוא יכול לזמן אותי כרגע לשיפה אולי, רעיון לא רע, אני חוץ מזה שצריך להסתיר את זה מאשתי, אבל אני... אתה זורם על הטיול. אני הצעתי לחיל הים במאמר מוסגר, מזמן לזמן אותי למילואים, ולו כדי על היחידה שאני הייתי בהנחתות, כן. ללמוד מה קורה ולהסביר את העבר. מישהו לפני כמה ימים כתב באינטרנט, גם כן כאלה סלוגנים קטנים, כן. חוסר ידע זה בורות, חוסר הרצון ללמוד זה בורות גדולה. ואני ראיתי דברים, וגם, שוב, אני לא שייך למה שקורה במלחמה היום, אני רק יכול לומר את מה שאמרתי לך בהתחלה, כן. שתפארת שייטת 13, אם אני מודד את מה שהשייטת עשתה לאורך כל השנים, ואני יודע הרבה ממה שעשו, אני יודע דברים שאתה לא יודע, דברים יפים וגם דברים פחות יפים, שמסתירים אותם גם בשייטת, אני טוען שצריך לפתוח הכל. כן. אומרים, אין מחטא יותר טוב מאור השמש. בוודאי, ועדיין יש דברים שמסתירים אותם. כן. תמיד את המחדלים ואת הצרות. אז אתה אומר שהיום העשייה במלחמה הזאת היא החזקה ביותר והמשמעותית ביותר? אני אומר שאם אני מדבר על תרומה למדינת ישראל. כן. אבל תרומה ברמה העליונה, כי אין לי ספק שבמהלך השנים מהטבעת הפרוק וצפונה. כן. מבם בין המלחמות ולהפליג עם צוללת ללונדון, ולהיכנס לטרפלגר סקוור ולחסל את היונה. כן. כן? זה הילדות שלי. אוקיי, דברים חשובים, ולטבע אוניות, ואוניות נשק, ואוניות כאלה, ואוניות פה, ואוניות שם.
תרומה למדינת ישראל אשכרה, זה מהשבעה באוקטובר, שבשש וחצי בבוקר, כן. אתם כבר הייתם בדרך, בוא נאמר ככה. מדהים, אה? זאת אומרת, אני מתאר לעצמי, לא הייתי בבסיס השייטת, כן. כן, אבל אני, ברור לי לחלוטין מה קרה בבסיס. כן. ברור לי. הייתה התפוצצות. כן. זאת אומרת, ברגע שאלף ואנשיו הבינו, התפוצצות, זה כמו שאני בבית, כמו אידיוט אשתי בא אליי ואומרתי, מייק, למה כתוב שההומס פלייס סגור מחמת המצב? הקמתי בשמונה וחצי. כן. גילה. יש מלחמה. לא, גילה. עשו לנו עוד יום כיפור. ככה מיד הבנת? בשמונה וחצי. וואלה. עשו לנו עוד יום כיפור. שאל אותי מה הרגשות שלי? רגש בושה אדיר, עוד לא הבנתי את ההיקף. כן. כבר אז רגש נקמה שבחיים לא חוויתי כמוהו. כן. אני לאט לאט מנטרל אותו, אני לא אוהב אותו. כן. רגע, הבושה, איך, וכל יום דרך אגב שאני לומד, וכל יום אנחנו לומדים, עוד קצת. כן. אז אם השייטת, ואם אתה מדבר על ההיסטוריה השייטת, זה נורא מצחיק. כן. מכיוון שכל השנים השייטת זה ups and downs, ונפושטים, חירבירי, לבין צדיק אחד, זה כזה, פונפונים, אנחנו סוללים. כן. אנחנו שוחים. כן. כשהיו אחרי הספר, אמרו, איך כתבת את כל הסודות? כן. חבר'ה, מה השייטת עושה? שוחה. עושה בידיו סימני שחייה. עושה ככה. כן. איפה? לא בלונדון. אוקיי? לא בלונדון. איפה שיש עובדים? שוחה. לפעמים גם, ומופיע בספר, פולים באיטליה. כן. כן? או בוכה, שר שוחים. מה לעשות? גם בחירי בירי, אפשר לתת להם ללכת ברגל כל החיים. אז נותן להם ג'יפ. כן. שיעשו בג'יפ, המציאו ג'יפ. אז בשייטת זה לא ג'יפ, זה חזרזיר. כן. ויש כזה. אני חושב שהרבה ממה שהיחידה עשתה במלחמה, והראו גם המון בטלוויזיה, כן, זה לא איזה משהו סופר סודי, אבל הוא חלק מה-DNA הזה, שאולי אתה תשים לי רגע את האצבע איפה הוא התחיל, של... אנחנו נגיע לכל מקום שידרש מאיתנו וניתן את מה שאנחנו יכולים, כי הדם שלנו לא כחול ואנחנו נעשה מה שצריך לעשות. מתי בעיניך זה בהיסטוריה של היחידה זה התחיל? אני לא חושב שהדם שלנו לא כחול הוא, אם תשאל אותי, לי מהרגע הראשון היה ברור שלוחמי שייטת כאחד האדם הם עם עוד כל היצרים שיש לכולם. אני חוזר ליואב גלנט כי שכחתי להמשיך, הוא שאל אותי פעם, במעגן מיכאל גר אחד מבטיקי השייטת. יוחאי. יוחאי. כן. היה עוד. זלמן לדעתי גר שם. לא משנה, ואנחנו יושבים בקומה השנייה, יש לו כזה מין מרפסת שמשקיפה על הים, ויואב ככה לצידי ואומר לי, מייק, תגיד לי, למה אנחנו המשטים והבטיקים כל הזמן רבים אחד עם השני? ואני אומר על זה שהוא חרה וזה שהוא חרה, ואלה אומרים עליי, תראו, כי אתם פסיכים, זאת אומרת, יש לכם איזשהו גן פסיכי, כי בלי זה זה לא יעבוד. נכון. אז ודאי שלא דם כחול, הרצון לעשות דברים יתלוי מאוד ביכול שלך, ברגע שאתה יודע שאתה יכול. כן. וגם יודעים לשווק אותך, צריך לשווק אותך, צריך לשווק בחוכמה. אל תשווק בן אדם במקום שאתה יודע שהוא ימות על בטוח, כן. אין בזה שום היגיון. נכון. איפה שאתה יכול להביא ערך מוסף. גם במלחמה הזאת עשו דברים, לא, דווקא לא שייטת, אני לא יודע, אני לא כל כך בקיר, נראה לי, לא נראה לי שעשו דברים שהם, אוקיי, מתאבדים. כן. אבל עשו דברים במלחמה הזאת, חיל הים שלטעמי הם היו בשביל מורשת, ושלי כתב בזה, כן. ושלא היה צריך לעשותם. אבל איפה התחיל ביחידה הסיפור הזה ביחידה של... ביחידה עוד לפני שהיא הוקמה, זה מעפל ים. כן, זה בא מהפל ים. זה בא מהפל ים, זה בא מהצי הבריטי, זה בא מהיחידות המיוחדות של הבריטים, זה בא מהיחידות המיוחדות של האיטלקים, זה גם הפרחחיות, כן? כן. גם הפרחחיות, היום יש, אני מניח, הרבה פחות פרחחיות מאשר בעבר. נכון. אם אני, היית עושה פודקאסט והיית אומר לי, מייק, ספר לי על שובביות עבר. וואו. אז... הספר הזה שזור. שזור, זה... או יותר? תראה, זה מספר
על יחידת הנחתות בעיקר. Mm-hmm, כן. שזה אני, זה גם ספר סיפור חיי. Mm-hmm. ממה עשה לי זה שאחותי הבכורה בגיל 7.5 נפטרה מסרטן. וואלה. זה משפיע על משפחה לכל החיים. לכל החיים. בלי, אם אתה מרגיש או לא מרגיש אפילו. מה עשה לי כל מאבקיי בחיל הים? מה עשה לי לפקד על יחידה שהיא לא שייטת 13? Mm-hmm. שלחיילים שלה אין אפילו, יש קפלדים בריטים. כן. כן? ואין להם מיקרופון לתותחן, אין לו כזה עם מיקרופון, זה או כובע, או מיקרופון. אז על החרטום עומד החייל, מה עדיף, מה אני צריך? אני צריך את המיקרופון, שהוא ישמע אותי. כאילו יש הרבה מגבלות של משאבים. אז מה עומד מול מפקד, ועוד מפקד שלוקח ללב, אני מודע לזה. ובשביל זה יש את השמונה מעקפים כן. המחורבנים האלה שיוצאים לי מהאוזניים. כן. אבל יש את הפרק המשך. של שייטת 13. של שייטת 13, שבו אני מתאר את, את מה, גם סיפורים שלא נתנו לי בספר הקודם לפרסם, כמו כן. סיפור סודן. אני חשפתי אותו, אז יש פה, פה זה נפתח במה שהאויב יודע, ידע גם הציבור בישראל. מה לא, לא יכול להיות שכל הציבור יודע שייטת 13, כן. או יודע שיש חזירים וכולי. אחר כך יש פה פרק על יושר אינטלקטואלי ועל היסטוריונים מלחכי פנחה. יפה. נושא לפודקאסט שלם. חד משמעית. לא שאני מוכר את עצמי לפודקאסים. תגיד, אם... או אם כן. אני חוזר לזה שלא נכנסתי בשייטת, אל תבוא למסיבה מקף אומץ לב של לוחם. התקשר אליי מפקד שייטת, שהיה אירוע שייטתי כזה, הוזמנתי, הוא הצלצל אליי הבית, והוא ישב אצלי בבית והתראיין. כן. הוא אמר לי, אל תבוא, כי אני לא רוצה שיהיה מאומות מול מישהו. וואלה. אז החבר'ה מה שמו, אברום ואמנון אמרו לי, תבוא. אמרתי, חבר'ה, אם מפקד שייטת, נצלצל אליי הבית, הוא אומר לי, אל תבוא. אני לא. אני בריטיש. כן. אני לא בא. נימוס. ומאז לא נכנסתי לשייטת. טוב, אני מקווה ויש נאולית נגד מתקדם, שזה ביטחון שדה נגד צנזורה, וכי הספר הזה, הצנזורה, צריך לצנזר את סיפור המרגלים מהתנך, זה סודי ביותר. תגיד לי, אני רוצה אולי לחבר אותנו לכמה רגעים משמעותיים, שלדעתך הם כאלה רגעים פיווטליים, בהיסטוריה של השייטת, אם נגיד תבחר אולי אחד או שניים, כי אצלך אחד או שניים זה יכול להיות עכשיו שעה, אבל כאילו, אתה יודע מה, בוא נגיד, בעת ה... לא מדור המייסדים, אלא בעת היותר כזה שנות ה-50 עד שנות ה-70 המוקדמות, מה הרגע ששם שם את השייטת כאילו על המפה, שהראה, וואלה, אנחנו... משהו, אנחנו... קודם כל, אני חייב, איך שיצאתי מהאוטו, אמרת לי, מייק, אתה, הצחוקים מלווים אותך וכו', ואז אמרתי לך, כן, יש צחוק ויש בכי, ואני מערב בתוכם, ולצחוק על עצמך זה הדבר הכי אנטיביוטיקה הטובה ביותר בעולם. ממש. אז קודם כל, התקן הבדיחה, כשהייתי סגן מפקד נחתת, המפקד נחתת היה הנדל, שהוא מבטיקי ותיקי השייטת, הוא היה חובל, כן. וגם כן, כזה אחד ככה, הוא היה בא לנתק, צא לים. כן, לא צא לים. כן. אבל הוא היה רעני, צא לים. דרך אגב, היה לו קרב גדול בשייטת, כי הוא היה בוגר ריאלי והוא היה חכם, והיו כמה כאלה שלא סבלו אותו בשביל זה. ואז אנחנו מגיעים לשייטת, שבמפה יש אזור אסור לכניסה. נכון. אבל אמרתי, אני לשעה יש חיל הים. מה, אזור חסור לכניסה. מותר? דוחף דוח. פתחו עליי באש. לא. התפוקים. יו. פתחו עליי באש. אם יש דבר בתולדות, זה האירוע, אני צוחק. כן. הכי מהו. ירו עליי, החאות. הוא קפץ למעלה. יו. אוי, מה אתה עושה? מה אני עושה פה? זה אזור אסור לא לחיל הים. כן. ונדמה לי שבגלל זה שינו ואמרו שכלי שיש לך, היה הזוי. אבל תראה, כל התקופה הראשונה לא היה בה, פרוק? כן. א', פעולה למופת, כן? שתיים, ידעו למכור את זה טוב, כי אם אכן זה באמת מוטט את הצבא המצרי, כמו שמתארים אותו, זה היה הרגע, אני לא בטוח.
כן. אני לא בטוח. שיווקו, אוקיי. שיווקו, וחשוב, אימים, לא מזלזל. שיווקו דבר טוב. בן גוריון נפגש עם החבר'ה, יש את התמונה מפורסם. שיווקו טוב. שיווק מעולה. אחר כך יש שנים ארוכות שבגדול מסתובבים עם המדים, אז עוד היה אסור להם ללבוש לענוד כנפי הלב. אז ועכשיו הכנפיים היו באות עם הקליפס. כן, כן, כן. ועם קליפ כזה, אבל זה היה קליפס עם בורג, עוד לא היה את זה. את הפין הזה. אז הם היו הולכים עם חור תפור, זאת אומרת שני חורים תפורים, ופה של הכנפי צניחה, אבל בלי האלה. זאת אומרת, מי שהלך ברחוב עם חורים, עם ארבע חורים, ידעו. ועם שעון. יד ימין. זה שהיה, זה כל מיני כאלה. פלברה, כן, פלברה מקסימום. הם חיפשו פעולות בנרות, ללכת לבירות, אז על כל פעולה כזאת אני יכול לשבת, על כל פעולה כזאת אני יכול לספר שעה. בגדול, היה ליל א', והשייטת היא זאת שדרך אגב ראייה מטורפת לחלוטין. כן. השייטת תפתח את המלחמה, זאת אומרת כל צד... איזה מלחמה? כל מלחמה. וואלה. לא משנה איזה מלחמה, הרי כדי לאשר לשייטת תתקוף בשקט, באסתר או בזה, כן. צריך שיהיה שקט באזור. זאת אומרת, השייטת היא תהיה זו שתפתח את המלחמה עבור מדינה. כן. חשיבה... 8, 10, 20 לוחמים... כן, היו צריכים גם לחשוב אז שזה לא ריאלי. כן. וכמובן זה לא היה ריאלי, ששת הימים פישלו בכל. יום כיפור מלחמה אחרת, אבל אני לא חושב שהיא הותירה את רישומה, מכינת שייטת על הקהל הישראלי יותר הסטילים שטיבו את ספינות האויב. לצערי הרב מלחמת יום כיפור, בעיקר בזירה הדרומית, הובילה למלחמות גוג ומגוג עד עצם היום הזה. הלוואי, אני מייחל, א', אתה שומע שהמלחמה הנוכחית שלא תוביל למלחמות שבעוד 50 שנה יבוא מייק, הנכד של מייק, ויגיד, אל תשאלו מה קרה בשיפה, כן? כן. זאת אומרת, בטח יש ויכוחים היום בין החבר'ה, לא יעזור כלום, והוא פנה ימינה והוא פנה שמאלה, והוא טעה עם ה-RPG וזה עשה ככה. שלא יהיו מלחמות יהודים. וואלה, וואי, זה חשוב, זה מסר חשוב. זה תחנון מהלב. כן. כי אנחנו היום, הדור שלי, עדיין רב, מי שכותב ומי שמתעניין, בעיקר את מלחמות שייטת 13, שאותה מלחמה. וואלה. בעיקר את מלחמות שייטת 13. של כיפור, אתה מתכוון. של אנשים, השתמשתי ברבים. אוקיי. שימציאו סיפורים שלא היו ולא נברו. כן. בהערת אגב, בתוך מה שנקרא מלחמות המב"ם של שייטת באותם ימים, נקרא לזה מב"ם, כן? כן. גם התשה מבחינתי זה מב"ם. כן. מלחמת ההתשה, ידע מפקד השייטת דאז, לשווק את השייטת נהדר. כן. הוא היה איש שיווק מעולה. מי זה היה בהתשה, סליחה? ברלש? לא. מי שרוצה שיכנס לגוגל ויחפש. אוקיי. ולשווק את השייטת נהדר. אז היו פעולות מעולות, mm-hmm. היו פעולות שאפילו אנשי השייטת היום, למרות שעשו, גם אתה שמעת הרצאות וקודמך, יש בשייטת איקס מבצעים שמדברים עליהם, כן. ובאים להרצות עליהם, נכון. ועל אחרים לא. מה, למשל, האיגרין? האיגרין כוכב. מתח גבוה, אביב מתח נורים. מתח גבוה, שינה. שינה? כן. מה שינה? בוא ניגע בו, כי זה גם גלנט, כן, מושינסקי. כן, כן, מתח גבוה היה המבצע, גם בספר מופיע. זה מבצע צדיק אחד. כן, צדיק אחד. אמיתי, אגרסיבי. באו אליי לפני כמה שנים, מפקד השייטת היה באותה תקופה, לא יודע איך זה נוצר, להתרענן על המרמרה, הם אמרו, הרגישו שהם חייבים לספר לי על המרמרה. כן. והם ישבו את המרמרה לאי גרין. אמרתי, חבר'ה, אמרתי, חבר'ה. לא יודע. השיווק הזה לא יצליח. עכשיו, האי גרין, כן, תעוזה, הדבקות במשימה, אין ויכוח. ממש. אין ויכוח. ערכי השייטת. הלוחמים, אין ויכוח. וואו. הפוליטיקה, כן. אני רק... עכשיו, דרך אגב, אל תתחייב שרח רק השייטת. גם חיל הים בורר לעצמו מה מספר לעצמו, ומה לא. אני חושב שכאילו, אתה מאוד בתוך הפוליטיקה וההיסטוריה, מכיוון שאתה היסטוריון. אבל כאילו, אני כלוחם, אני מכיר את ה...
את הצלילה, את דוב בר, את הסתירות, את הכללות, את הדבקות במטרה, אני חושב שכאילו לך אולי זה נראה טיפה שכאילו יש הרבה מלחמות היהודים, בעיניי זה מבצע שכאילו גדלתי עליו, שאמרתי זה וואו, זה התגלמות הקומנדו הימי. שוב, כל אחד, זה אולי שחצני שמה, אבל כל אחד רואה זה מאיזה לבל מסוים. בדיוק, כן, זה בסדר. שנים רבות אני אמרתי, אני קראתי לאיגרין הכישלון הזוהר, אוקיי? הזוהר זה הלוחמים, הכישלון זה הפיקוד. עכשיו כעסו עליי, לימים הלוחמים שהשתתפו במבצע התחילו להגיד לי מייק אתה צודק, גם הלוחמים, זאת אומרת גם אתה שהשתתפת במבצע, לא יודע מה דרגתך היה, רב סמל, רסר, קצין, לא יודע. רסר, או רסם, לא יודע, משהו. אני כל פעם רואה את הרסרים שנהרגים, אני רואה יאללה איזה צעירים, בשבילי כולם ילדים. כואב הלב. אתה יודע מה אני עושה לפני שאני הולך לישון? מה? יש בערוץ 16, זה של כאן. מקרינים את התמונות של החללים. אוי ואבוי. ואני לפני שאני הולך לישון, אני עובר לשם, רואה דקה, כי בחיים לא נראה את כולם. ברור. רואה דקה, אוקיי. כי אני לא אשכח. כן. אף אחד במדינה לא אשכח. אף אחד לא אשכח. אבל אני חוזר רגע למבאמים, זה, היו המון מבאמים. גם יום כיפור זה כזה מין מבאמים כאלה, אוקיי, ארבע דקה. כן. שאיתה פתחתי את הספר, כי אני היסטוריון, אומרים לי... האמת רציתי לשאול אותך, למה פתחת עם יום כיפור באמת? זה מחזיר אותי לזה, אתה לא תאמין. אבל רגע, אני רק שנייה, אני תוחם לך את זה, כי אני רוצה תוך רבע שעה לסיים את הפרק. אין בעיה. בסדר? אוקיי. אז אנחנו... כן, כן. אנחנו כבר בשעה ורבע. אני אסיים בשיר, אל תדע. אין בעיה. אז ארדקה מדהים. מדהים. תעוזה אדירה. אלי מריק, שלוש פעמים לוקח את הכוח, לא יודע אם נפגשת איתו? לא. כדאי. וואלה, נרשום לי. טיפוס מטורף פי אלף יותר ממני. תגיד לו שאני אמרת, אלא הנה, מה זה שאני אמרתי, כולם שומעים אותי. כן. אני מכיר אותו מבית ספר קציני ים באקו. נשמה, ואומר אמת. חשוב. ואומר אמת. אמר לי מייק, אתה יודע... והיו לנו קרבות, כן, שאני פרסמתי תרגיל שבועים, אופר, תרגיל אופר, על שם מחנה אופר, הסכים הצנזור לתת לי את זה, כי חיל האוויר פרסם את זה, אז מה? והתרגיל לא התנהל באותם ימים במסגרת נורמטיבית. כן. היו כמה שאושפזו בבית משוגעים בגלל תרגיל אופר. כן. והוא נורא כעס על אלי מריק. איך העסת בזה, היה לנו קרב, אבל קרב חזרנו להיות חברים. אז הוא יום אחד אמר לי, מייק, אתה יודע, אנחנו נכנסנו לארדקה וחזרנו וסיפרנו שהייתה אש תופת, ואש תופת, ואש תופת. וכל המבצעים שהיינו חוזרים, אש תופת. אש תופת. אומר לי, תגיד לי, אם הייתה אש תופת, אמר לי, תגיד לי, אתה מייק בחור חכם, אם הייתה אש תופת, איך אף אחד לא נפגע, ואפילו בסירות לא היה חור. כן. אז אני מסתכל עליו, זה עולה שאלה טובה, הוא אומר, כי אנחנו למדנו מסיירת מטכ"ל, שהם היו מקבלים צלשים, עוד לפני שהם היו יוצאים לדרך. אשכרה. היה קרב. היה, לפני שהם היו יוצאים לדרך, היה רק למלא את הפרטים. זאת אומרת, אז אנחנו היינו חוזרים, זה טוב לספר שהיה אש תופת. ככל שיש יותר אש תופת, אתה יותר גיבור. כן. בינינו, ככל שהייתה פחות אש תופת, סימן שעשית את המשימה יותר טוב. נכון, נכון. ואז הכל כבדהו וחשדהו, לא בגלל שאנשים רעים. כן, יש גם רעים. זה טבע של האדם קצת. יש גם רעים. נכון. ואז היום מה שעושים בשיפה זה הכל פתוח, כן? כן. כל הקרבות שלכם במלחמה הזאת, חוץ מאולי מבצע, אני לא יודע מה, אני מעיר ששעת גם שחתה, ועוד פעם, אני אומר את זה בציניות, כי אני ציני כן. לפעמים, עוד פעם חיסלה את כל הכוח הימי של אשף. כן. בעשר שנים האחרונות לא היה מבצע שלא חיסלו, ואף לב אפלה, או מדדו חוף פה ושם, כן. או whatever. ואני, איך אומרים, בא לי להגיד משהו ואני לא אגיד, אז
כל המבצעים לאורך השנים, למי שמכיר את ההיסטוריה, אני חוזר לשאלה שלך, כן. כל המבצעים כמובן היה להם אימפקט על, על חיי מדינת ישראל. כן. להגיד שהם שינו, כשגלנט עמד עם העובץ אלפים, ורפול שאל אותו, והוא שאל, איך אתה מזהה בין אבו ג'ילדה לאבו זימדה, והוא אמר לאבו ג'ילדה יש רתיעה על העין, וזה אין רתיעה על העין, מהסיפורים הנחמדים של גלנט, אוקיי, אז הרגנו את אבו ג'ילדה. כן. הם תמיד צומח, תמיד צומח אבו ג'ילדה חדש. כן. זה לא אומר שלא צריך להרוג את אבו ג'ילדה. ברור. אני מאוד רוצה שבעכשיו נקבל הודעה. שסינואר חוסל, אבל יקום אחד במקום הנכון. בוודאי שיקום, כבר. לצידו יש אחד שמחכה שירגו אותו. כן, לגמרי. מחכה. מספר 2 מחכה. אין, מחכה, לא, את מספר, לא, 2 עוד לא חיסלו. מחכים. ומישהו בסוף, אז יהיה גם מספר 12. נכון. אז מבחינתי, אולי אני משוחד אפילו, אבל אני לא חושב, כי אני באמת יודע את ההיסטוריה. כן. אני חושב שאת, בכוח המציאות, במלחמה הזו השייטת, עשתה השאלה. כן. למען מדינת ישראל באופן מוחלט, אני, אתה רואה שאני טיפוס רגשן, יש איזה, היד שלי מחולקת לשתיים, למעלה זה המיכאל, ופה זה המייק, כן? וזה נקרא קו הקופים, זה יש לי בשתי ידיים. נקרא קו הקופים. וואלה. תקלקים בגוגל קו הקופים, כל קוף אומר שהוא משהו אחר. אז זה מקרי חלוטין בטבע. כן, האמת, באמת, כאילו... אני יושב כרגע בממד, אני מסוגל. לא שיב את עצמי כרגע בממד, במוצב איפה שהראשון שנכנסתם. סופה, כן. סופה. אני לא הייתי שם. לא משנה. אבל חש. כן. אני יושב בממד, אני מרגיש את עצמי בפינה, אני מרגיש את המחכה, אני שומע אחרי לא יודע כמה שעות, לא נדבר על איך הגענו לזה, יש לי גם דעות משלי, אני יודע מה, אני כן אגיד את זה, אחרי שאני אגמור את המשפט הזה. אני מרגיש את עצמי יושב שם, ואני שומע בום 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 בום, ושנייה הלב קופץ ומחבלים, ואז אני שומע שייטת, אז אני אומר לה, רגע, אבל גם זה המחבלים יודעים להגיד שייטת. כן. ואני שומע שייטת, שמע ישראל, זאת אומרת, אתה לא דתי, אבל אתה יודע להגיד שמע ישראל. אני מרגיש מה שהרגישה החיילת או החייל שהיה שם. מדהים. אני מרגיש. אני שונה מאשתי היקרה יודעת להדחיק. אני לא יודע, אני בשביל להדחיק, אני בשביל להדחיק צריך לדעת. כן. אבל אם גלשנו לה, אז מבחינתי, א', כן. וכל אנשיך, וכל החבר'ה הצעירים, למה לא סיפרתם לי שאתם כל כך אהבתם את הספר שלי? וואלה, שברתם לי את הלב. בסדר. אז הנה, אני חושב שעכשיו יש פה... אחד המעקפים שלי שייך לכם... פקוק. אינל... אני חושב שזה... אבל אם מדברים על המלחמה הזו... כן, ובזה נתחיל לסגור את הפרק. בדיוק, ואז אני אקרא שיר, שאני אקרא אותו בכל העולם. יאללה, מדהים. המלחמה הזו, כן. אני כתבתי לפני שנה, קצת לפני שכוכב יסיים את תפקידו. ולא הכרתי אותו. כן. אבל הוא התפרסם בעיתונים שהוא פונה לכל אנשי העלמים ומעלה של צהל, שיכתבו לו דעתם על ה... לשיפור התרבות הארגונית של הצבא. טוב, אני את המילה תרבות ארגונית לא אוהב, כי זו מילה מכובסת לשקר. תרבות השקר, תגיד את האמת. מה זה תרבות ארגונית? זה כמו תמרון קרקעי. יש התקפה רבק, מה זה תמרון קרקעי? אני, המילים, ובוחרים את המילים המכובסות האלה, ואני חד, אני... אתה אוהב את האמת, אתה... לא, אני ראיתי, אני דלג שנייה, כשפרסמו יום שלישי את הצירה בטלוויזיה, אני לא יודע אם ראית, כי אתה היית עסוק בלהילחם, אני הייתי עסוק פנסיונר לשבת בבית ולא עסוק כלום, וחיל הים לא רצה לקחת אותי, אמרו שאני זקן. אני זקן. גם מזקנים אפשר ללמוד. חד משמעית. אז הראו את הצירה, יורה ובזיקים. כן. אמרתי, גילה לאשתי, הם מסתירים משהו. וואלה. הם לא אומרים את האמת. זה סרט תעמולה. וואו. אמרת להם, איפה אתה יודע? אמרתי. אני מריח. אני מכיר את המערכת. משהו, לא, זה, מה הם? נו, כמובן, תוך יומיים הסתבר, שנכון, חיסלו יקצירות. שתיים, חדרו לזיקים. אי אפשר להסתיר היום שום דבר בישראל. כן, היום אי אפשר. אז
חבל שעדיין מנסים להסתיר אנשים. כן. בסדר, זה דיון. בקיצור, אז הוא תרבות הזה. אז אני חייתי לכתוב לו, כי אני באותו זמן אני עורבתי בשני מאבקים. אחד, שיצרפו אותי לצוות חשיבה בתחום הנתק החדש, ובכלל, כי לא היה 20 שנה נחיתה, חוץ מהקטע ששייטת ניסתה לגנוב את המנטות, ואני זוכר שקראתי בעיתון, שהם כתבו תורת נחיתה חדשה והתעלפתי מצחוק. כן. כמובן, בסדר. אוקיי. בסדר. כן. יש לכם בן אדם אחד במדינת ישראל, מקרה לחלוטין הנחית אוגדה. שזה אתה? מה לעשות? קרה עלה בקורני וגם הצליח. כן. וואלה, יש לו משהו פה. כן. אז ראיתי את הדבר הזה, אז אני רואבתי בניסיון לשכנע, לא רואבתי, לשכנע את... ולו כדי להגיד, דיברנו איתו, ולסמן וי, טמבלים, ולא רצו. סיבותיהם עמם, אני יודע אותם, אבל סיבותיהם עמם. ואז החלטתי, והשני היה ניסיון שלי לחשוף אירוע שקרה עם צוללת בשנת 82, לא ניכנס לזה לעומק, כי זה באמת לא מתאים לימים האלה, למרות שזה פורסם, מעשה מאוד מאוד לא ערכי. נגיד, לא ערכי. כן. ואז כתבתי לו מכתב, אז אני לא אתאר את כל המכתב, אבל השורה הרביעית הייתה, המפקד, צבא שמשקר את עצמו, סופו שהשקר ינצח אותו. וואו. וכואב לי הלב שצדקתי. כואב לי הלב, צדקתי. ואני ממשיך להיאבק על הדברים האלה, אשתי אומרת לי שאני דביל, אבל כנראה היא צודקת. אבל אנחנו חיים 57 שנים ביחד, אז כנראה אני לא כל כך דביל. ואתה לוקח אותה למספיק קרוזים. אתה טעוף מצחוק, שאלת איך כתבתי את הספרים האלה, אני בבית ספר לקציני עם באקו, בין ג' לד', במקום להפליג בצי סוחר, כן, הייתי כל חופש, הייתי מפליג, הייתי דקבוי, הייתי מלך העולם, הייתי נער קבינות, הייתי מלצר, היה לי בחינת משנה באמצע החופש הגדול בחיבור. וואלה. כי שאלת אותי למה התחלתי דווקא ב... ביום כיפור, נכון? כי אני הייתי, לימדו אותנו בבית ספר, פתיחה, תוכן, סיכום. אבל אני הייתי ילד פסיכי, א', הייתי עם כל האותיות של זה. כן, של ADHD. ב', רגע, מי אמר שצריך פתיחה, תוכן, סיכום? אפשר להתחיל מהסיכום וללכת לפתיחה. כן. אפשר מהתוכן לקחת את הפרק של הדעתך הוא הכי מותח, ואיתו לפתוח. ועד ללכת רוורס, זאת התשובה. אמרתי, סיפור הדביה, כן. סיפור מדהים, כי גם יש בו יצרים. אתה יודע את הסיפורים, מי יצטרף, מי לא יצטרף, למה הוא יצטרף, מי פיקד על הפעולה, מי פיקד על המבצע, מי לא פיקד על המבצע, שאתה שם ישמור. מפקד המבצע היה גדי שפי, סגן מפקד השייט, עליו השלום, וכל הכבוד לו, ומי שרוצה שיקרא, מי יקרא? אני רוצה לדעת מכל אלה שמאזינים. אני מאמין שאחרי הפודקאסט יקראו עוד כמה... אתמול מישהו שלח לי שאלה, באמת, הוא אמר לי... שאלת המחץ? הוא אמר לי, תגיד, אתה יכול למצוא לי בספר את החלק שמדברים על בניית הצוותים, וזה אמרתי לו, גבר, זה ספר של 700 עמודים, כאילו אני לא... כאילו זה רשום פה כנראה באלף מקום. אני לא חושב שהגעתי לזה בספר. לא, אבל כאילו אתה יודע, הוא רצה כזה להבין צדיק אחד, צדיק שתיים, כל מיני כאלה. זה בא... זה בא תוך כדי הסיפור. זה בא תוך כדי, זאת אומרת, מהרגע הראשון היה צוללים שהיו ה... עצם העובדה שאתה יודע לשחות מתחת למים כמו דג, אתה הופך להיות יותר טוב, שזה ממש לא נכון. וזה נולד מפני עצמו, כי נורא רצו לפעול בחוף. והיו מוכנים לעשות הרבה שטויות בשביל לפעול בחוף. בוא נלך לשיר ואני אסגור את הפרק, ויש לי הרגשה שאנחנו נצטרך להיפגש עוד פעם אחרי שאתה ציין את הקרוז. קודם כל. אנחנו כבר שעה וחצי. קודם כל סבבה, ומי שיקשיב לנו עד עכשיו. כן, שפו. שפו, שפו. אבל השיר נקרא נוהב. כתבתי אותו מיד אחרי שלג. 82. ב-83, לא מיד, בתקופה מחורבנת מאוד במדינת ישראל, לא... לא כמו כזאת. היום, אבל מחורבנת. כן. אינפלציה אדירה, המון הרוגים, הפגנות, שלא נדע מצרות. כן. אני גם הייתי אחרי ניתוח לב ראשון, זה הסופר, המשורר מסביר את השיר שלו לפני שהוא מקריא אותו. כן. כי בבית ספר תמיד היו שואלים, למה התכוון המשורר? אכפת לי על מה התכוון המשורר. ואני קורא אותו בכל העולם, יש לו מוזיקה, הלחין אותו אורי קריב,
הסולן היה, לא היה, דוד דאור, טרם ידע האיש שהוא דוד דאור. וואלה. עם מקלידים ביוטיוב, במייקל דאר ונוהב, ישמעו את המוזיקה. אוקיי, מאמן. ימירו אותי מקריא אותו באנגלית לרוב בכל העולם. בוא נאמר ידידיי, הימים עוד יפים, לא הכל כושחור, השמיים כחולים. בוא נאמר חבריי שנפסיק להלקות את עצמנו בשוט ונפסיק כבר לבכות. עוד כוחנו קורב ויש עוד עשות, לכן ידידיי די די להקות. הסתכלו לאחור, לא עברו די שנים, רק כמה עשרות לתחיית הבנים. כי תקומת מדינה היא דבר לדורות, ואין כל סיבה כעת לבכות. עיצרו ידידיי, עמדו במקום, התחילו לחשוב על אתמול והיום, על אותן השנים שכולנו יחדיו, בנינו ביחד ארמונות של זהב. מקצבי גלויות מארצות הנחר, הגענו לכאן לבנות המחר. וראו זאת הארץ צומחת בשיר, ציפורים, ילדים וכל הזמיר. ראו גם ראו את כחול הימים, את צבע הקשת, גיבוע גלים. בחנו היפה, המכוער תשנו, אך למען השם אל תהרסו, כי רק ארץ אחת לפני נדודים, והיא כה יפה עתיקה בשנים. בוא נאמר ידידיי, הימים עוד יפים, לא הכל כה שחור, השמיים כחולים, וכולנו ביחד, כולנו יחדיו, נבכה ונאהב ונאהב. וואו. נשמע כל כך אקטואלי להיום, שזה פשוט כאילו מפחיד. כאילו כתבתי את זה אתמול. כן, ממש. כאילו כתבתי את זה אתמול. זה מפחיד גם אותי. ממש. תקשיב, אני חושב שאנחנו נצטרך לעשות עוד פרק מתישהו. אני סופר מודה לך על הזמן שלך, וגם שבאת אתמול ושוב פעם היום. הספר הזה הוא מבחינתי, אני לא יודע אם לקרוא לו אנציקלופדיה או תנך, מה עושה לו פחות... לא, אנציקלופדיה. אנציקלופדיה, תנך, ידעתי שזה פחות זה. הברית החדשה. גם לא הייתי... תנך, יש כל מיני סיפורים כאלה, אחדים, דוד המלך, על הגג. כן, אמנון ותמר, לא יודע. בדיוק, לא. אז גדלנו על הדבר הזה, אני לפחות גדלתי על הדבר הזה, מבחינתי גם זה כל פעם מרתק לקרוא אותו מחדש, אני מתוך האהבה שלי ליחידה ולהיסטוריה וזה, אני חושב שהספר הזה עושה ועשה ויעשה שירות מדהים לשימור של הידע ולהיסטוריה, ואתה גם בן אדם שאפשר להקשיב לו שעות, אולי נעשה סדרת פרקים, נחסה את הספר. זה אתמול שצלצלו אליי, כי ראו את הפרסום שלך, אז אמרו לי סדרה, אני אחרי זה אמרתי, אוקיי, לא רק, אפשר גם להביא פאנל. אפשר, זה איזשהו רעיון שעלה לי אולי לעשות איזה פרק כמו פסטיבל מספרי סיפורים שעשה... בדיוק, אבל פאנלים, אני הייתי עושה, אני לקחתי את קלוד לפסטיבל, וואלה, אנחנו היינו חוגגים. טוב, בוא נעשה לנו, נעשה אחר כך איזה חשיבה. לפני יומיים, שלושה היו אצלי בבית חבר'ה מחוות השומר. כן. פסרמתי פוסט על זה, שזה אדיר, הם רק התגייסו שבועיים בצבא, כל אחד ייחודי ומיוחד. כן. ובשבילי לשבת עם... כמה חבר'ה שהיו בעזה. כן. אז נכון, לא הייתי לוחם. כן. אבל אני יודע לשחות. כן. אז רק משהו אחרון, כאילו, אני חושב שהפרספקטיבה שלך והידע שלך הוא משהו שצריך וחובה להשתמש בו, במיוחד ראינו מה שקורה שלא משתמשים בו. ולמי שמאזין, ואני יודע שמאזינים לזה פה אנשים יחסית בכירים, אני קורא לכם להשתמש במייק, וכמובן שאתה חייב לדרוך בבסיס של השייטת בתקופה הקרובה, אני מניח שיש אומץ כרגע. טוב, צריך לסיים את המלחמה בגלל זה. כן, בדיוק, צריך לסיים את המלחמה. תגיד, זו שייטת, תגמרו את המלחמה הזאת. תסיימו אותה לבד, תנצחו. מי זה לבד, עזוב. וזהו, ואני ממש ממש מעריך את זה, וממש תודה, וכיף, כיף גדול, ותהנה בקרוז, אה? תשתה איזה קייפריניה בשבילנו, איזה מרגריטה טובה, משהו. בעברת, אל ואני יום כוסית לכבודכם. יאללה, כן. בכיף. ושנדע רק טוב. אמן, אמן, אמן. תודה רבה. נפלא.